שלום לכם, אני רואה שככה אנחנו באווירה די ביתית, רובם מכירים את כולם, את רובם, או לפחות את המטריה, אז לא צריך יהיה יותר מדי להרחיב. לי קוראים נומיקה, למי שלא יודע, נומיקה ציון, אני מרכזת הפעילות במרכז לצדק חברתי על שם יעקב חזן במכון ון ליר בירושלים. כפי שחלקכם יודעים, לפני 4 שנים הוחלט במרכז לבצע מחקר, ובעקבותיו לחבר נייר מדיניות על תהליכי ההפרטה בישראל, שהיא כפי שהגענו למסקנה כמעט מראשית הדרך, הרפורמה המשמעותית ביותר, המקיפה ביותר והעקבית ביותר במערכת הפוליטית מנהלית בישראל מאז שנות ה-80. לא ידענו אז שהדרך שאליה יצאנו תהיה כל כך ארוכה ומפותלת, והנה אנחנו מוצאים את עצמנו כבר שנה רביעית חוקרים ועוסקים בנושא, גם בהיבט המחקרי וגם בניסיון לא קל, יש לומר, לעסוק באדווקציה ובהטמעה של הממצאים, דרך מפגש עם גורמי שלטון, דרך ניסיון לעורר שיח ציבורי, וכרגע נשקלת גם אופציה של הליכה למהלך חקיקתי בתחום ההפרטה. בתחילת הדרך קראנו לפרויקט גבולות ההפרטה ואחריות המדינה, אחר כך הבנו שלא ניתן לדון בהפרטה בלי לקיים מחקר ודיון בסוגיות של רגולציה. היום אנחנו שוקלים באופן, לבחון באופן יותר שיטתי ומושכל גם את הקשרים בין הפרטה לאי שוויון, הפרטה וההשלכות שלה על הדמוקרטיה, על ריכוזיות ועוד. ניתן לומר, לפחות אני יכולה לומר על עצמי, שמבחינת הסנטימנט לפחות, עבור רובנו, הצוות, צוות החוקרים, המונח הפרטה היה בראשית הדרך איזשהו סוג של כללה כמעט, או מילה מגונה, אבל ככל שהתקדם המחקר והממצאים, הוא הפך למונח הרבה יותר מורכב, נגיד, ורב פנים, כפי שתראו ותשמעו בהמשך הכנס. עבודת המחקר הראשונית הסתיימה למעשה, עכשיו אנחנו שוקדים על הכנת הספר, שיכלול את כל פרקי המחקר, ושיכלול את כל פרקי המחקר, בערך כ-20 פרקים, בשלב זה הם... אוי ואבוי. אף פעם. סליחה, רציתי להגיד לכולם לחבות ושכחתי. סליחה. אוקיי. הספר אמור לצאת בסוף 2011, אם ירצה השם. 6 מהפרקים אתם יכולים, נמצאים פה וראיתי שכבר חלקכם לקחתם, אתם מוזמנים לקחת על פי עניין, חוברות שהתפסנו אותם כטיוטה לדיון וגם קיימנו סביבם דיונים עם מומחים שונים בשנה האחרונה. בשנה האחרונה התחלנו גם במסורת חדשה של פרסום דוח שנתי שיזכור את כל ההפרטות והעלומות שבוצעו בישראל באותה שנה. המטרה הייתה לספק לציבור בישראל איזשהו מידע ממוקד קצר על מצב ההפרטות שיאפשר יותר שקיפות ויעודד שיח ציבורי מושכל ולא רק מנהמת הלב. לצערי אין לנו מספיק עותקים של הדוח, אפשר למצוא אותו באתר שלנו ולהוריד אותו משם, ויש לנו בכל זאת כמה אקזמפלרים שנוכל לחלק פה לאנשים שלא קיבלו. הדוח הראשון סקר את שנת 2010, הוא הוגש ליושב ראש הכנסת בינואר, הוא כולל 30 הפרטות ושתי עלמות, זה מדבר בעד עצמו. אחד מהמחברים של הדוקטור אמיר פז פוקס ידבר כאן בהמשך. בעקבות ההגשה של הדוח והפרסום שלו בתקשורת עלה הרעיון לקיים את הכינוס הזה בשיתוף עם המטה השיתופי של התנועות הקיבוציות ועם קרן אברט, שהיא שותפה לנו כבר כעשור בפעילות של המרכז, ונציג של המיקי דריל יגיע לנו גם יותר מאוחר. אז זו גם הזדמנות להודות למריה טויב מהמטה השיתופי שיחד ארגנו את הכנס הזה. החלטנו לעסוק היום ב4 נושאים שנראו לנו בעלי עניין ציבורי ולהציג בפניכם את ממצאי המחקר שלהם. הראשון יהיה העובדים המופרטים, נושא שחוצה את כל התחומים ולאחרונה הוא גם קיבל תזכורת מחיבה בעקבות שביתת העוסים, העובדים הסוציאליים, ולכן החלטנו גם לקשור את זה באמת להיבט האקטואלי ולהשתמש בשביתה ובסוגיות שהיא הציפה כמקרה בוחן. לצורך כך הזמנו גם את אחת ממנהיגות המאבק, את ענבל שלוסברג, להגיב לדברים. בנוסף נעסוק בהפרטות בתחום הבריאות, בתחום החינוך ובתחום הפנסיה התעסוקתית. התוכנית לפניכם, אין צורך להרחיב. אני רוצה להודות גם לטלוויזיה החברתית שמצלמת את הכינוס, הוא אחר כך יעלה גם לאתר של הפרויקט וגם במכון ון ליר
יוכל לשמש אנשים שלא היו כאן ויהיה להם עניין. אני לא אעריך יותר, אני רוצה להזמין את פרופסור יצחק גנור, שהוא המנהל האקדמי של הפרויקט, בשותפות עם דוקטור אמיר פז פוקס, כדי לתת איזשהו, את מסגרת הדיון, את הדילמות שאנחנו מתמודדים איתם, וגם את התובנות שיש כבר כעבור כמה שנים בעקבות הממצאים של המחקר עד כה, לומר דברי פתיחה, ואחר כך נתחיל את הפאנל הראשון. אם צריך לקיים דיון על ההפרטה, איפה אם לא כאן? נכון שזו לא הייתה הסיבה המרכזית, וכפי שנומיקה הסבירה, היו נימוקים נוספים, אבל אני חושב שיש לנו כאן בהחלט קשר מאוד מהותי, ואנחנו הבטחנו חגיגית ונקיים את ההבטחה לכלול את ההפרטה של הקיבוצים, ולדעתי גם של המושבים במסגרת הפרויקט, בשלב הבא, והנה ההבטחה ניתנת גם פה, במקום הנכון שצריך להבטיח. הפרויקט נולד מתוך אותה הבנה שכאן ישנה מדיניות, והיא מדיניות עקבית, נמשכת, לא קשורה בממשלה או באישיות של שר האוצר, לא קשורה במפלגה שנמצאת בשלטון, ובמדינה שבה עקביות והמשכיות הם לא מן הדברים השגורים, צריך לציין שיש לנו כאן מדיניות שנמשכת בצורה מאוד ברורה, יש לזה גם ביטוי פורמלי בהחלטות ממשלה, גם בחוק אגב. אתם יודעים שבחוק רשות החברות הממשלתיות יש פרק על הפרטה, יש מנגנון להפרטת חברות ממשלתיות אמנם, בלבד, וישנה ועדת שרים בראשותו של ראש הממשלה שעוסקת בכך. ככה שיש לנו בפירוש גישה שזכתה לא רק להמשכיות, אלא בעצם לתמיכה רחבה, ואפשר לומר שזה בעצם התפיסה הנוהגת. אני אחזור לעניין הזה של התפיסה הנוהגת עוד מעט. אז אני מיד אומר באופן האחראי ביותר, לא תמצאו מחקר, הערכה, מסודר, של מה קרה לאחר כ-25 שנות הפרטה לסוגיה. לא תמצאו גם מחקרים פרטניים, להוציא פה ושם כמה יוצאים מן הכלל, לגבי הפרטות בתחומים השונים, אפילו לא של חברות ממשלתיות. לא תמצאו ניתוחים כלכליים של אם היה כדאי. מה זה עשה לנו? הרי אחת מהנימוקים להפרטה זה שזה מכניס כסף ומקטין את החוב הלאומי שלנו וכן הלאה. גם על זה לא תמצאו סיכומים או מספרים מסודרים. כלומר, יש לנו כאן מדיניות נוהגת אשר לא זכתה לבדיקה, מה שבמקומות אחרים ששם נעשו הפרטות בקנה מידה אמנם יותר גדול, בריטניה, אוסטרליה, ניו זילנד וכן הלאה, יש קודם כל בדיקה ויש כבר גם היכולת להסתכל ויש כבר גם מחשבות שניות בכמה מן המקומות הללו. אז את הנושא הזה אנחנו התחלנו בפרויקט, ואני כאן, כפי שאמרתי, בבית מרגיש יומרני, בפרויקט יומרני, שמנסה לתפוס את הנושא לא רק בפרטים התחומיים שלו, אלא מנסה לראות אם יש לנו יכולת להסתכל על המדיניות בכללותה, ולהסיק מסקנות ממנה, קודם כל, מה למדנו, ויותר מזה, וכדאי להדגיש, בעיקר כדי לנסח מסמך מדיניות אשר יבוא ויאמר דע את אשר לפניך בבואך להפריט או בבואך בבואך להלאים. וזה איננו קיים וזאת המטרה, כלומר אנחנו חוקרים ואנחנו בודקים ואנחנו מעמיקים ואנחנו מנסים להבין את מה שקרה, אבל המטרה היא לנסות ולהכניס את המדיניות הזאת לאיזושהי מסגרת, נאמר מסודרת יותר עם אמות מידה, או אפילו נאמר, וזה גם מצרך נדיר של שכל ישר. כן? גם בהפרטה צריך שכל ישר. הפרקים של הדוח תוכלו למצוא, אני לא רוצה לחזור, אבל יש לנו שם גם ניסיון להסתכל על הנושא באופן כללי, וגם התחומים, ואתם תשמעו היום על שלושה, ארבעה נושאים, שהם הנושאים התחומיים, ולכן אני אתרכז ב... 10 דקות האלה שיש לי יותר על המכנה המשותף כפי שהוא מתחיל להצטייר מתוך המחקרים ומתוך ההתבוננות הכללית שלנו במחקר כולו. ובכן
שוב, צריך לזכור שמדובר באמת בקשת כמעט בלתי נגמרת של נושאים. ואנחנו נמצאים באיזשהו היעדר יתרון יחסי, מכיוון שבכל אחד מהתחומים המומחים הם הרבה יותר מומחים מאיתנו. אנחנו רואים את התמונה של ההפרטה בכללותה, ושל העלמה במקרים מסוימים. כאשר אנחנו באים לדון בנושא מסוים, בין אם זה חינוך או בריאות או רווחה, או מעונות לחוסים או שאלות כאלה, המומחים הם מומחים יותר גדולים איתנו. אבל שאלות של הפרטה הן שאלות כלליות. כך שהדבר הראשון שאני רוצה לומר, זה שלמרות העצות הטובות שאנחנו חוזרים ומקבלים, אומרים כל נושא לחוד, והמשפטנים בדרך כלל אומרים לנו שצריך לבדוק כל דבר מבחינה זאת, וצריך כן, תיק תיק, יש מכנה משותף למדיניות הזאת, קודם כל ישנה אידיאולוגיה שעומדת מאחורי זה, אבל זה אני לא צריך לומר כי זה מובן מאליו, או ישנן אידיאולוגיות לכאן ולכאן, וישנה מכנה משותף, ואני רוצה להצביע על כמה מהם ממש ביעף. תוכלו למצוא בחוברות שהוצאנו, בדוחות הביניים, תוכלו למצוא את הדברים הללו בדברי הפתיחה שלי במבוא לחוברות הללו. ובכן, קודם כל, ברור לגמרי, שזהו תחום אשר כל אחד פחות או יותר מבין במילה הפרטה, גם עלמה, פחות או יותר ממה שהוא רוצה להבין בתוכו. ישנם לכן הבדלים גדולים, אבל מה שבעיקר מעניין הוא שישנם בפירוש, ישנה שורה ארוכה של משלים, אגדות, סיסמאות, שאני רק אזכיר כמה מהם, בקרב תומכי ההפרטה וגם בקרב מתנגדי ההפרטה, למשל, ואני אומר תקראו את זה, זה יותר מסודר שם. תומכי ההפרטה, הטענה העיקרית, ממשלות לא יודעות לנהל, נכון? לא יודעות לנהל, ולכן צריך להעביר את זה לשוק הפרטי, צריך להשתמש ביכולות שלו. ברגע שישנה תחרות ותחרות הולכת ביחד עם הפרטה, אז יש כמובן שירות יותר טוב וזה יותר יעיל ויותר אפקטיבי. אין שום הוכחות לכך. אם ממשלות לא יודעות לנהל, איך זה שהדברים הכי חיוניים, כמו ביטחון ומשפט ודברים מסוזה, אנחנו כן מוסרים לידים. אם לא יודעים לנהל, אז לא יודעים לנהל. אולי הם לא יודעים לנהל כי, א', שירות המדינה אצלנו דורש כמה שיפורים, או בגלל שקיצצו בתקציב, וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, התפיסה הזאת שממשלות לא יודעות לנהל, למשל, יצחק רבין כראש ממשלה היה אומר אותה מעל כל במה, ואני תמיד הייתי אומר לו, בתור נציב שירות המדינה, אלה סיסמאות שהבאת מאמריקה, לא תמיד נכונות. ממשלות יודעות לפעמים לנהל, לפעמים לא יודעות לא לנהל, וישנם תחומים קריטיים שמנהלות טוב מאוד. הקושי מבחינת ההפרטה הוא שחסידי ההפרטה אומרים, בואו נעביר את זה למגזר העסקי, ואילו הממשלה, המדינה תעבור לאחריות, לקביעת מדיניות ולרגולציה, נכון? ואני שואל, ואני אשאיר את זה באוויר, אם ממשלות לא יודעות לנהל, ממשלות יודעות לעשות רגולציה, או בעברית תקנית להסדר באלף, המילה רגולציה זה הסדרה באלף, זה יותר טוב מלעשות רגולציה, שזה עברית קלוקלת, האם ממשלות יודעות להסדר? ואני אוהב תמיד להביא את הדוגמה, קחו את הרכבת הקלה בתל אביב. זה כבר חוזה עם חברה, עם הכל ורן הלאה. אגדה שנייה, השוק הכלכלי הוא תמיד פתרון טוב יותר, ולכן יש להעתיק אליו, להעביר אליו כמה שיותר מוצרים. אין ספק, השוק הכלכלי מצטיין בהקצאה טובה יותר מאשר השוק הלא כלכלי, בעיקר עם התחרות משוכללת, אין מחסומי מידע וכיוצא באלה, כל אותם הדברים שהכלכלים מלמדים אותנו שמתגברים על הכשלים שישנם בניהול לא כלכלי. אבל ישנם תחומים שמלכתחילה אנחנו לא רוצים שייכנסו לשוק, כדי אחר כך לבדוק אם כדאי שיהיו שם. זה לא מקומם. וממילא צריך לומר, ההיגיון אומר שאם משהו לא נכנס לשוק, לא כשל שוק גורם לכך שהוא צריך להיות בחוץ. מערכת המשפט לעולם לא נכנסה לשוק. זה לא יצאה משם בגלל כשל. היא לא יעילה. היא מניחה שאדם חף מפשע, היא נותנת לו סנגור, אין בכלל, שאלת היעילות לא רלוונטית. ולכן, הנה, אני יכול להביא דוגמאות מהרבה מאוד תחומים. אני יכול להביא את הדוגמה שאהובה עליי, למה האחות בבית ספר לא הייתה צריכה מלכתחילה להיות
שם, כי מדובר על מוסד שהחלק השירותי של הבריאות שניתן על ידי שירותי הבריאות לתלמידים הוא לא החלק העיקרי. מה שחשוב שיהיה בבית ספר מקום שאפשר ללכת אליו, לרוח אליו וכן הלאה. קשר שלישי, המדינה צריכה להתערב על ידי רגולציה רק שישנם כשלי שוק. אמרתי לא בהכרח. דוגמה אחרונה, המגזר העסקי הוא יצרני והמגזר הציבורי הוא נצלני. זה לפני 4 שנים, כשהייתי אומר שזה שטות מוחלטת, כולם היו מסתכלים עליו, אומרים, אתה חברתי, אתה לא כלכלן, אתה כן הלאה. מבחינה זאת, למזלנו היום, אפילו באמריקה הקפיטליסטית, מותר להגיד דברים כאלה. כותבים דברים כאלה, מי שקורא את האקונומיסט, יכול למצוא אפילו משפט כזה. שם מדברים על גריד בעיקר וכן הלאה. בואו נעבור רגע לאגדות בקרב מתנגדי ההפרטה. למשל, אי הפרטה או הלאמה פירושת שמירת נכסים בידי הציבור. לא תמיד, ולא בהכרח תמיד רצוי. העברת הדיור הציבורי לידיים פרטיות היא דוגמה להפרטה חיובית. מעורבות הורים, שבעצם מפריטה את החלק מן האחריות של משרד החינוך, אם לא חייבת, נגמור את המשפט הראשון, כי השני הוא יותר חשוב, אני כבר רץ אליו. מעורבות הורים ששומרת על כללים של שוויון בהקמה ובניהול בתי ספר עשויה להיות חיובית. היא איננה חייבת להיות צמודה להכנסת שיטות ניהול עסקיות לבתי ספר. מיד עושים את החיבור הזה. 80% מדוח ועדת דוברת מקובל עליי. החלק הזה העסקי פרסומי לא מקובל עליי, לא מחובר. דוגמה שנייה, הפרטה היא תמיד נגד האזרח הקטן, אומרים מתנגדי ההפרטה. לעתים קרובות הדבר נכון, ואין שום ספק, אבל במקרים רבים רמת השירות בשירותים שאינם קולקטיביים מובהקים, השתפרה על ידי הוצאתם משרדי הממשלה. ואפשר להביא דוגמאות, אפשר לומר שלפעמים, אני אומר את זה עכשיו למתנגדי הפרטה, ואני אומר את זה עם דגש, לפעמים התחרות כן עובדת, והיא כן מועילה. בהחלט יכולה להיות מועילה. וטענה נוספת היא שההפרטה פירושה התפרקות המדינה מאחריות, לא הכרחי, המדינה יכולה להישאר אחראית בכל מיני אמצעים. אסור להעביר שירותים לארגונים לא ממשלתיים כמו של המגזר השלישי. אנחנו טוענים שהעברת שירותים לעמותות וכן הלאה היא כן הפרטה. ברגע שזה חוצה את הקו של חברות ממשלתיות, שם אנחנו מעבירים את הגבול, כדי שיהיה סדר. אבל יש הפרטה רכה. אם היה לנו דיון לפני כמה ימים על בריאות הנפש. אם יתקיימו א', ב', ג', ד', ה', בהעברת האחריות לבריאות הנפש לקופות חולים, זאת הפרטה. כי משרד הבריאות ישנה את צורת אחריותו וצורת המימון וכן הלאה. לא בהכרח הפרטה שתהיה שלילית. כללו של דבר, אנחנו צריכים לגשת להפרטה בצורה אשר מאפשרת לנו לראות אותה קצת יותר בצורה מורכבת, אמרת וכן הלאה. ויש לעשות גם הבחנות למי הופרט, מה הופרט ואיזו רגולציה אם קיימת נערכה. עוד שני דברים ובזה אסיים מבחינת הדברים שגילינו. ישנם מהלכים שבגלל שיש בהם מרכיב של הפרטה, אנחנו לא רואים טוב גם את המרכיב שאפשר לקרוא לו לא הפרטה או אפילו הלאמה. חוק ביטוח בריאות ממלכתי. עכשיו דנים בכל השאלות שקשורות בשרב וכן הלאה. אבל קודם כל החוק הזה עשה דבר שהוא בפירוש הלאמה, או שני דברים. הוא הלאים את עצם הביטוח של כלל האזרחים במדינת ישראל, ולמרות כל קופות החולים וכן הלאה היו, אם אני זוכר נכון דוד, היו כ10% או 12% של נשים שלא היה להם בכלל ביטוח בריאות, והמדינה עכשיו אומרת אנחנו אחראים, בין אם אתה חבר קופת חולים או היית חבר וכן הלאה, זאת העלמה. ודבר שני, זה נעשה על ידי מיסים, או הרוב נעשה על ידי מיסים, אם נתעלם כרגע מהמשלים. אנחנו יודעים שיש כרסום וכן הלאה, אבל שני הצעדים האלה הם בפירוש, זה בחוק, שני צעדים שהם אנטי הפרטה. אז
אמרת דבר מאוד חשוב שהייתי נכנס איתך לדיון, זה עדיין, אם זה מקורי ישראלי, זה עדיין לא פוסל אותו. והקו הזה לא חייבים לחצות אותו. למשל, גם היום אפשר לבוא ולטעון, אם נניח נעצור את הביטוח המשלים בבריאות, או לפחות נגיד שחלק ממנו יחזור לקופה וכן הלאה, עדיין שני העלמות האלה עומדות לעצמם. לא, אני לא חושב שכל זה נעשה מתוך קונספירציה, לבוא לאט לאט נחרסם, כדי שבסופו של דבר הביטוח הבריאות יהיה פרטי לגמרי. עכשיו, יש מחרסמים, אני מכיר אותם. למשל, אלה שמציעים קופת חולים חמישית עסקית, או אלה שרוצים בדלת האחורית להעביר חלק מהמיסוי בבריאות לזה שהאנשים ישלמו ישירות לקופות החולים. אני מכיר את השיטות האלה. אבל אני חוזר, העיקרון היה, הנה, דווקא שני עקרונות אחרים. דוגמה נוספת, אבל תשמעו ממנה מלילך, אז אני רק אומר, בשאלת הפנסיה, ישנם בפירוש אלמנטים שלא היו קיימים קודם. עצם ההכרה של המדינה שהיא אומרת, אני אחראית לכך שכל אזרח במדינת ישראל יהיה לו פנסיה. אנחנו עוד רחוקים. אבל שוב, אני לא הייתי מסתכן לבוא ולומר שכל זה נעשה כדי רק להעשיר את החברות. והדבר האחרון זה עניין של התהליך, וכאן בפירוש יש לנו הרבה מה לומר, ולכן אומר את זה בקיצור. אין ספק שהדרך שבה מתבצעת המדיניות העקבית והנמשכת הזאת היא דרך קלוקלת. דרך קלוקלת. כלומר, אם זה נעשה בחוק, אז לפחות יש לנו את השקיפות של הכנסת, שלא מבטיחה שום דבר. ראה מקרה הפרטת בתי הסוהר, שאני מוכרח לומר, אני לא שמתי לב שעבר תיקון לחוק, לא שמתי לב, מה לעשות? עד שהתעוררנו לקח הרבה זמן. אבל זה המקרה הקל. ישנה הפרטה שנעשית על ידי משרד ממשלתי ואף אחד לא יודע, ישנה על ידי חקיקת משנה של שרים, ישנם על ידי חוזים, ישנם על ידי מכרזים, וכן הלאה וכן הלאה, כלומר, אין תהליך מוסדר של הפרטה. אין פיקוח של הכנסת, אין פיקוח של ועדות הכנסת, אין ניירות שיוצאים מראש, ואין גם את הניתוח הכלכלי המסודר, אשר יאמר, הנה, בגלל זה, בגלל העילות הזאת, כדאי להפריט. ובסוגריים, שאותו ניתוח יכלול גם את העלות של הרגולציה שבדרך כלל מובטחת כחלק מהעניין, אומרים, אל תדאגו, אנחנו נדאג לאסירים, אנחנו נדאג שעל כל אסיר שייכנס לצינוק יהיה שם פיקוח של אנשים וכן הלאה וכן הלאה. הם שכחו להכניס לתוך התחשיב של העילות הגדולה של בית הסוהר הפרטי את העלות הזאת של הרגולציה. היו מכניסים, היו רואים שזה בכלל לא רווחי כל בית הסוהר. זאת אומרת, תלוי למי. למדינה בוודאי שלא. ובכן, כל שאלת התהליך זה נושא שאנחנו עומדים לדבר. בקיצור, מה שצריך לעשות זה להסדיר את כל הנושא הזה, להכניס עמות מידה, להכניס שקיפות, ובעיקר, ובזה אני אסיים, מכיוון שהמנטרה היא שכל דבר שניתן להפריט, יש להפריט אותו, אלא אם כן יש סיבות פוליטיות או אחרות שלא, פשוט צריך לשנות את זה. נטל ההוכחה במצב הנוכחי הוא על המפריט, לא על המתנגד, בגלל שזה המצב. אם תקום ממשלה, וזה אגב הטיעון העיקרי נגד חוק ההסדרים, טועני חוק ההסדרים אומרים אי אפשר לעשות רפורמות אלא בחוק הזה. אני רוצה לראות אותם מסכימים לרפורמות שילכו בכיוון ההפוך, שתקום ממשלה שישתמש בחוק ההסדרים, בחוק הבלתי חוקתי הזה, כדי לעשות עלמות. נראה אם כל תומכי חוק ההסדרים יגידו אותו דבר לגביו. זה חוק לא חוקתי. אבל בלי קשר לזה, צריך לבוא ולומר נטל ההוכחה היום הוא על אלה שרוצים לעשות הפרטה. למזלנו בעולם כבר ישנה מוזיקה אחרת, כמו כל דבר לאט לאט, כאן העידן המודרני עוד לא הגיע ארצה, זה עדיין מגיע באוניות מסע כבדות, לוקח בערך 5 שנים שאופנות אמריקאיות מגיעות ארצה, אבל גם הן תגענה. תודה רבה, ואני מתנצל שאני לא יכול להישאר עד סוף הדיון, יש לי חובות משפחתיות, אז אני אשאר רק עד שעה 15:00. תודה רבה לכם. אנחנו נתחיל עם דוקטור אמיר פז פוקס מהפקולטה למשפטים בקריאה האקדמית אונו ומנהל אקדמי שותף אצלנו בפרויקט, אחד משני מחברי הדוח, חוקר, הוא כתב את הפרק על העובדים המופרטים ואנחנו קושרים אותו אל הנושא של העובדים הסוציאליים, ולכן אני מזמינה גם את עובדת הסוציאלית ענבל שלוסברג, שכבר הזכרתי אותה קודם, יו"ר עמותת העובדים הסוציאליים בשירותים המופרטים באיגוד העובדים הסוציאליים, ויו"ר שותפה בתנועת עתידנו. בגלל שיש
מצגת, אז אני מציעה שחיני תיעלה על הבמה רק אחר כך, בסדר? טוב, אחר הצהריים טובים ונעימים. הנושא של העבודה עלה בדיונים כשהתחלנו לדבר על הפרקים של הפרק מצד אנשים רבים במהלך הדיונים, רגע, מדברים על הפרטת החינוך, מה קורה עם המורים, מדברים על הפרטת הרווחה, מה קורה עם העובדים הסוציאליים, מדברים על הפרטת הבריאות, מה קורה עם הרופאים. ובשלב מסוים החלטנו, זה היה הפרק הראשון, אבל לא האחרון, שהחלטנו שזה יהיה פרק רוחב. כי לכל אחד כמשפטן, אני נודה באשמה, לכל אחד מהתחומים יש את ההקשר שלו ואת הקונטקסט שלו ואת הדברים שמייחדים אותו, אבל יש משהו שהוא די משותף להפרטת העבודה, לתופעה הזאת של להוציא החוצה עובדים, והגבולות של התופעה הזאת הם רחוקים מלהיות ברורים. אנחנו מכירים את התופעה כמובן באופן היסטורי בישראל, זה בסך הכל 20-30 שנה, 30 שנה, אני חושב סוף שנות ה-70, המאבטחים, המנקים, הם הראשונים שאנחנו חושבים עליהם כעובדים מופרטים. למעשה זה כמעט בלתי נתפס היום לחשוב על מקום עבודה שבו המאבטחים והמנקים מועסקים באופן ישיר, אוניברסיטה, בית חולים, משרד הממשלה וכו' וכו', אבל ברגע שכנהוג בישראל, ברגע שיש פרצה, אז אין שום סיבה שזה ייגמר שם, ולאט לאט, בדיוק בדיוק, זאת הטענה, זאת לא טענה, זה די ברור, אבל יש אנשים שקצת מפתיע אותם מניסיון, אופן העסקה של מאבטחים ומנקים הוא בדיוק אופן העסקה של עובדים סוציאליים ושל מורים. מדובר בחברות קבלן. אני רוצה להדגיש את הנקודה הזאת. בתחום של יחסי העבודה יש שלוש צורות העסקה אפשריות. העסקה ישירה, העסקה באמצעות קבלן כוח אדם, והעסקה באמצעות קבלן שירותים. הא ותו לא. ולכן זה נראה אולי טיפה משונה לחלקנו, שאומרים רגע, אבל זה עמותות, ועמותות מקצועיות, ומעסיקות אקדמיים, ונותנות שירותים, וכו' וכו'. זה בכלל לא מעניין. זה יכול להיות מעניין בכל מיני הקשרים של דיני מכרזים, של דיני תאגידים, אם זה עמותה, חברה לתועלת הציבור, חברה בעם וכו'. מבחינת דיני העבודה זה חסר משמעות. שלוש הצורות האפשריות שמשפט העבודה מכיר, העסקה ישירה, העסקה באמצעות קבלן כוח אדם והעסקה באמצעות חברת שירותים. שתי הצורות האחרות, ההבחנה הברורה יותר אני חושב היא בין העסקה ישירה לשתי האחרות, אבל מבין חברות הקבלן, קבלן שירותים, חברן כוח אדם, יש הבדל משמעותי מאוד, מאוד מאוד משמעותי, הרבה מאוד רובץ על זה מבחינת משפט העבודה. אני אגיד על זה מילה אחת בהמשך. אני רוצה לומר שהמתנגדים היום, אפרופו הרוח האחרת שאיציק דיבר עליה, המתנגדים היום בהקשר של העסקה של עובדים באמצעות קבלני כוח אדם, הם כבר לא באמת החשודים המיידיים. הם כבר לא החשודים המיידיים. שני ציטוטים לפניכם של חשבים הכלליים במשרד האוצר, אנשים שבאופן כללי תומכים בהפרטות, לא מתנגדים באופן כללי, קידמו הפרטות. כאשר הם בדקו את השימוש במה שהם קראו הפרטות בשירות המדינה, בשימוש בדרך של חברות קבלן בשירות המדינה, הדברים שהם אמרו היו חריפים מאוד. שוקי אורן, החשב הכללי האחרון, אמר לא מצאנו אפילו צדיק אחד בסדום כשבדקנו. הציטוט המלא ברשותכם של ירון זליחה: השיטה של העסקה באמצעות קבלני כוח אדם יצרה תרבות עבריינית בהתקשרויות הממשלה. חברות שמפרות את חוקי העבודה ופוגעות בזכויות עובדיהן מגדילות את סיכוייהן לזכות במכרזים ואינן נענשות על כך. תת תרבות זו מובילה למסקנה בלתי נמנעת: ניתן לרמוס את החוק ברגל גסה ואף לצאת נשכרים. השיטה העמיקה את העוני ואת הפערים החברתיים. החשב הכללי אומר, לא אני. השיטה הפחיתה את כדאיות היציאה לעבודה ותרמה את חלקה לשיעור ההשתתפות הנמוך בכוח העבודה המאפיין את מדינתנו. השיטה פגעה גם באיכות השירות שניתן לממשלה.
עכשיו עם עין צופייה כבר לנושא של העובדים הסוציאליים. השיטה פגעה באיכות השירות שניתן לממשלה. מן המוסכמות הוא שעובד מנוצל שאינו מתקבל את תנאי השכר המינימליים שהוא זכאי להם, וזכויותיו החוקיות נשללות ממנו, לא ייתן את התפוקה הראויה בעבודתו, ואיכות השירות שתקבל הממשלה תהיה נמוכה. אני אוהב את הציטוט הזה כי הוא מחבר באופן שאני חושב שראוי לחבר, וכמו ש... מה שאני ניסיתי לעשות בפרק שלי, במסגרת הפרויקט, לחבר בין זכויות עובדים לבין הלקוחות, הפונים, שאר הציבור, האזרחים באופן כללי. זה לא דבר שהוא מנותק. זה לא רק יש את האנשים שדואגים לזכויות עובדים, ויש את האנשים שדואגים לזכויות המטופלים הסיעודיים. הבהטליה, וזה נורא חשוב לי, מכיוון שבבואי ככה להרצות בפני סטודנטים על זכויותיהם של עובדי סיעוד, אומרים, טוב, אתה תומך בעובדי הסיעוד, אבל אתה נגד הקשישים. שהם מקבלים את שירותי הסיעוד. אני חושב שזו צורה לא נכונה לראות את זה בסופו של יום. ואני חושב שהאמירה של ירון זליכה בעניין הזה היא נכונה וראויה. באופן כללי, בשירות הממשלתי, 20% מהשירות הממשלתי היום, מהעובדים במגזר הממשלתי, מועסקים באמצעות חברות קבלן. אני כרגע כורך ביחד קבלני כוח אדם, וקבלני שירותים. אבל, כשאבא שלי, אתה מסוג הבדיחות של אבא שלי, אפשר לטבוע בבריכה שעומקה ממוצע חצי מטר, אז ה-20% האלה לא מספרים את כל הסיפור, יש משרדים שמפריטים יותר, יש משרדים שעושים שימוש מוגבל יותר במיקור החוץ. משרד הרווחה הוא באופן ספציפי המשרד הממכר ביותר. אני אומר ממכר, לי אין בעיה להגיד... מפריט ביותר, צריך להדגיש שאולי שמשרד הרווחה לא אוהב את המונח הפרטה, מבחינת משרד הרווחה אין הפרטה. משרד הרווחה לא מפריט בכלל, אין הפרטה במשרד הרווחה, הוא קורא לזה מיקור חוץ בנפרד מההפרטה. ברשותכם אני אומר על זה מילה, יש סיבה מסוימת, לא בלתי חשובה, להבחנה הזאת של משרד הרווחה בין מיקור חוץ לבין הפרטה, והסיבה היא שהוא מממן. הוא מממן, וזה זה לא לחלוטין, השירותים האלה יוצאים החוצה, והם לא לחלוטין בשוק החופשי. למשל, אדם עם, משפחתו של אדם עם פיגור שרוצה לשים אותו במעון, לא משלמת עבור השהייה של אותו אדם במעון, אבל החלק הארי, כ-60 מבין 70 המעונות לאנשים עם פיגור, נמצאים בידיים פרטיות, או עמותות, או גורמים למטרות רווח. אז הם קוראים לזה מיקור חוץ. 35% מהעובדים במשרד הרווחה עובדים בעצם באמצעות עמותות, אנשים שמופקדים על תחום הרווחה בישראל עובדים דרך עמותות, מבין העובדים הסוציאליים 30%, בעיקר מהעובדות הסוציאליות ברשותכם, למעלה מ-90% הם נשים, אז 30% מהעובדות הסוציאליות הם עובדות באמצעות עמותות. מחקר גישוש שכזה של דוקטור רוני קאופמן מאוניברסיטת בן גוריון, המנחה של ענבל, מגלה שהסיכוי שאישה, עובד סוציאלי שמסיים את תקופת הכשרתו בבית הספר לעבודה סוציאלית, הסיכוי שהוא ייקלט במחלקה לשירותים חברתיים בעיריות או במשרד הרווחה הוא נמוך מאוד. 75% מהעובדות הסוציאליות הצעירות כבר מועסקות. אז המגמה היא מאוד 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 ברורה. אני ברמה כמעט אנקדוטלית, אבל די דרמטית מבחינתי, באחד מהרעיונות שיצא לי להשתתף בהם אצל קרן נויבך, התראיין גם נחום מיצקוביץ', מנכ"ל משרד הרווחה. זה היה אפרופו הקריסה של עמותת מגדלור, עמותה שסייעה, נתנה סיוע לאנשים עם לקויות ראייה ועיוורים. ונניח שהמצב הוא בסדר, שההעסקה באמצעות עמותות היא לגיטימית לחלוטין והיא עובדת מצוין, קרה כשל שוק, קרה, נפל, העמותה קרסה ויש כמה עשרות מדריכות שלא יכולות לתת שירותים, ויושבת אישה, כפי שסיפרה אחת מהעובדות הסוציאליות, יושבת אישה היום בירושלים שקיבלה כלב נחייה והיא לא יודעת מה לעשות איתו, כי אין מדריך שיגיד לה מה עושים עם כלב נחייה. וכי העמותה קרסה, ושואלת קרן נויבך את נחום מיצקוביץ', שאלה הכי מתבקשת. העמותה הספציפית הזאת, שנתנה שירותים במשך עשרות שנים, היא קרסה. מה עכשיו? למה שלא תקלטו את העובדות האלה? לא תשנו את כל המדיניות של משרד הרווחה. את העובדות האלה תקלטו עכשיו במשרד הרווחה.
נחום מיצקוביץ' אמר את המשפט המדהים הבא, משרד הרווחה לא נותן יותר שירותים באופן ישיר. משרד הרווחה לא מספק יותר שירותי רווחה באופן ישיר. ואל תבוא אליי בטענות, זה לא החלטה שלי, אם יש לך טענות, את יודעת למי לפנות, זה לא החלטה של משרד הרווחה אפילו, אבל זה כבר לא יקרה יותר. משרד הרווחה לא נותן יותר שירותי רווחה, לא ייתן יותר שירותי רווחה חדשים באופן ישיר. אז המגמה היא חד משמעית, היא מאוד ברורה, היא מוצהרת לגמרי. למה הם עושים את זה? יש טענה, שכפי שאיציק אמר בצדק רב, לא נבדקה, ובמידה והיא נבדקה, היא בטח לא הוכחה, יש טענה שזה יותר זול. למה זה יותר זול? הטענה היא שבדרך של הסכמים קיבוציים, עקיפה, שהסכמים קיבוציים מעלים את המחיר של ההעסקה, את עלות ההעסקה, עקיפה של הסכמים קיבוציים, כמובן בדרך ששימוש במיקור חוץ, מוזילה את עלות ההעסקה. יש כמה דברים שצריך לקחת בחשבון, חלקם הגדול איציק ציין, בכלל לא לוקחים בחשבון את הרגולציה, לא לוקחים בחשבון את המידלמן, שגם רוצה להרוויח כסף, הרי הסיסמה האמריקאית היא cut the middleman, נכון? להוציא את ה... כדי שנרוויח כולנו יותר, אז פה מכניסים מידלמן, את הקבלן, לתוך התמונה. אפרופו הדיון בעובדים סוציאליים, באופן ספציפי, אחת מהסטודנטיות שלי אמרה לי שהיא דווקא עובדת במחלקה, אחת מהבודדות, שאישה יותר מבוגרת, עובדת במחלקה לשירותים חברתיים באחת העיריות, היא אומרת, חלק גדול מהעבודה שלי, זה אפילו לא רגולציה, כן? או לא נחשב פורמלית רגולציה, זה לא ללכת לעמותה ולפקח על איכות העבודה, חלק גדול מהעבודה שלי כעובדת המחלקה לשירותים חברתיים, זה להנחות את העובדות בעמותות. ואף אחד לא סופר את הזמן הזה שנעשה. כל מה שנקרא עלויות, עכשיו יש גם את מה שנושא של עלויות עסקה, יצא לי לראיין את היועצים המשפטיים במשרד הרווחה. הם אמרו לי 90% מהזמן שלנו מוקדש לתביעות בבתי הדין לעבודה על קיום יחסי עובד מעביד. כלומר, כל מיני מדריכים, מדריכי נוער, כל מיני אנשים כאלה שמועסקים דרך עמותות, יום בערך אחד מתעוררים, אני רוצה להיחשב להיות עובד משרד הרווחה. תובעים את משרד הרווחה, והמחלקה המשפטית, במקום לטפל בחוזים של משרד הרווחה, לנסח מכרזים, זה כל מה שרצים לבתי הדין לעבודה, להגן על עמדת בתי הדין לעבודה, להגן אצלך על עמדת משרד הרווחה, שאנשים האלה לא ייחשבו. כל הדברים האלה לא נספרים, לא יודע אם אפשר אפילו לחמת אותם, לבדוק אותם, אבל זה כבר לא אנחנו אומרים, זה מבקר המדינה אומר, ב-20 שנה האחרונות, תבדקו אם זה חוסך כסף. ואין ממצאים, אין ממצאים שזה חוסך כסף, ויש סיבות לפחות לא רעות לומר שזה לא חוסך כסף. אני אמר על זה, אני אדגים את זה עוד מעט, בהמשך. אפשרות שנייה זה הגדלת הגמישות התעסוקתית, מניע נוסף זה הגדלת הגמישות התעסוקתית, הרעיון בזה שהסכמים קיבוציים יוצרים הגבלה, קביעות, מה שנקרא מגבלה על פיתורים, לעומת זאת כאשר מדובר על עמותה זה חוזים אישיים, או חברה למטרת רווח זה חוזים אישיים, אפשר לפטר אדם מהיום למחר, זה בגדול לרוב נכון, שאלה טובה היא, כמובן, אם אנחנו רוצים חברה כזאת, שאפשר לפטר עובד מהיום למחר, זאת שאלה אידיאולוגית אולי, אבל חלק, אני רוצה להדגיש נקודה נוספת, שחלק מהסיבה של גמישות תעסוקתית, זה שאני יכול להיפטר מהקבלן עצמו. פה אני תקוע עם 30 אנשים שלא עושים את העבודה שלהם, במעון, יש לי מעון שלא מתפקד, אני תקוע איתו, אם, כמו קפיטריה, שאני לא רוצה מהשירות, אם זה דרך קבלן, נגמר המכרז, אני אומר, לא זכית בחידוש של המכרז, אני אקח מישהו אחר. אני אגיד משהו על זה מיד בהמשך, אבל זה מניע ששומעים אותו לא מעט. והשיקול האחרון שאני אומר אותו באיזושהי נימה מסויגת או זהירה, לא נעים לי, זה שמחקר שאני ככה מתחיל לבצע במקביל, שלא אוהבים את העובדים האלה. זה בטוח שזה לא נכון לגבי עובדים סוציאליים, אבל תחשבו לגבי מאבטחים, מנקים וכיוצא בזה. הרבה מאוד פעמים זה מעסיקים, וכבר שמעתי את זה ממעסיקים, התחלתי לראיין מעסיקים. מעסיקים לא רוצים את העובדים האלה. מי הם האנשים שעובדים דרך חברות הקבלן הקלאסיות? לא העובדים הסוציאליים, לא המורים. חברות הקבלן הקלאסיות. אלה העולים החדשים. אלה הערבים, אזרחי ישראל, פלסטינים, אזרחי ישראל. אלה האימהות החד-הוריות. לפעמים אנחנו לא אוהבים אותם כי אנחנו גזענים, לפעמים אנחנו לא אוהבים אותם כי יש להם קשיים והם לא מגיעים לעבודה והילד חולה וכל דברים כאלה, והמעסיקים אומרים לי, אמרו לי, אני לא רוצה להתעסק איתם, אלה עובדים קשים יותר, אני מעדיף שהקבלן יתעסק איתם, שהם לא יהיו חלק מהחברה. צריך לדעת, צריך להכיר במניעים כדי לדעת אם ואיך מתמודדים איתם. הזכרתי
ההבחנה החשובה ביותר בין קבלנים, ההבחנה החשובה בין קבלנים היא ההבחנה בין קבלן שירותים לקבלן כוח אדם. כל זאת למה? כי בשנת 2008 נכנס לתוקף חוק שהתקבל, תיקון לחוק שהתקבל בשנת 2000, נכנס לתוקף בשנת 2008, נדחה באמצעות חוק ההסדרים שאיציק הזכיר, והחוק קובע שעובד לא יועסק, עובד של חברת קבלן לא יועסק אצל מעסיק בפועל תקופה עולה על 9 חודשים. 9 חודשים. זה אומר שאם אתה עובד קבלן, אחרי 9 חודשים אתה נחשב לעובד שם למשתמש. אני אדגיש לחבר את זה לדיון. אם אנחנו מגיעים למסקנה, וענבל ואני כבר סיכמנו לפני הדיון שאנחנו נעשה עבודה בנושא. זהו, סגור, עכשיו הצהרתי, עכשיו זה מוקלט. אם אנחנו מגיעים למסקנה שחלק מהעמותות שמעסיקות עובדים סוציאליים הם בעצם חברות קבלן כוח אדם, כך יש לראות אותם, המסקנה היא שאחרי 9 חודשים העובדים הסוציאליים האלה צריכים להיחשב לעובדים של משרד הרווחה או של הרשויות המקומיות. זה המסקנה, מסקנה מאוד מאוד דרמטית. האם זה שינה את כל המפה של העסקה באמצעות חברות קבלן? כמובן שלא, כמובן שלא. אני שלחתי מכתב למנהל תחום תקציב שכר בחשב הכללי, לשאול כמה עובדים מועסקים באמצעות חברות קבלן וחברות שירותים. אני רוצה להדגיש, מבקר המדינה ניסה את אותו מהלך, שאל את החשב הכללי במשך שנים, כמה מועסקים באמצעות חברות קבלן, חברות שירותים? תשובה הייתה, אני לא יודע. משרד מבקר המדינה שאל את המשרדים, משרדים אמרו לו, אין לי מושג. שאל את החשב הכללי, החשב הכללי אמר, אין לי מושג. בשנת 2008, אני מזכיר, זה הפך להיות קריטי. כל העובדים שמועסקים באמצעות חברות קבלן, אוטוטו, הולכים לחשב לעובדי מדינה. חשב הכללי, האמת שכבר משנת 2005, מתחיל נציבות שירות המדינה. מתחיל להיכנס לפאניקה, בוא נספור כמה אנשים מועסקים אצלנו, כי יכול להיות שבשנת 2008 האנשים האלה חשבו לעובדי מדינה, צריך לבדוק, תקנים, כספים וכו'. אז היום משרדי הממשלה, החשב הכללי, יודע במדויק כמה עובדים מועסקים באמצעות חברות קבלן. סך הכל כ-150 עובדים, סתכלו על המכתב, כ-150 עובדים בכל משרדי הממשלה מועסקים באמצעות חברות קבלן. זהו, זה כל הסיפור, אף אחד מהם לא מתקרב אפילו ל9 חודשים, המקסימום זה 6 חודשים. יש כבר דוח שנתי שהחשב הכללי התחיל להנפיק עכשיו, 20 שנה הוא לא עשה את זה, אבל עכשיו הוא מתחיל להנפיק, השנה יצא פעם ראשונה, שנה שעברה, 2010, שמסביר, שמפרט בכל משרד ומשרד, תראו, משרד ראש הממשלה 0, משרד האוצר 2 וכו' וכו', תראו כמה עובדים בכל משרד מועסקים באמצעות חברות קבלן, התופעה של העסקת עובדי קבלני כוח אדם פורמלית במשרדי הממשלה נעלמה, אין יותר תופעה כזאת. האם התופעה של עובדי קבלן באופן כללי נעלמה? אז כמובן שלא, מסב את תשומת לבכם לשורה האחרונה, אין בידינו נתונים לגבי מספר המועסקים באמצעות קבלני שירותים. בעזרת השם, נכון. אז סליחה, אני אעבור את זה, סליחה. לא, אני כנראה מחקתי את השקף, זה חשבתי שראה לי שקף נוסף. כן. כמה? באמת? רצינית? טוב. מה שקרה אז, אז ממש בקצרה, מה שקרה, כפי שאתם מבינים, שינו את השם. יש הערכה? לא, אין הערכה. הערכה האחרונה הייתה ב-2006. לא רק זה, לא לגבי מספר העובדים, הערכה האחרונה הייתה פחות או יותר לגבי סכום הכסף. ב-2006. שימו לב, לא רק זה, המשרדי הממשלה לא, רחוקים מלדעת כמה עובדים, הם בטח ובטח לא יודעים איזה עובדים, אם הם עובדים שלוקים בניגוד עניינים, אם שאין להם את ההכשרה הנכונה, שום דבר הם לא יודעים. ב-2006 הייתה הבדיקה האחרונה שנעשתה על דרך הערכה, 1.66, זה השקף שחיפשתי, 1.66 מיליארד שקל שמשרדי הממשלה מוציאים. אבל זה הערכה, וזה לא כולל כל יחידות הסמך, וזה לא כולל האוניברסיטאות, וזה לא כולל גופים נתמכים, וזה לא כולל הרבה מאוד, וזה כבר 2006, אז לך תדע, מאז היו פרויקטים, פרויקט המרכבה למשל, מרכבה ראשי תיבות, זה פרויקט מחשוב בכלל משרדי הממשלה, יש בו 180 עובדים, מתוכם 2 עובדי מדינה.
כלל מחשוב, פרויקט של כלל מחשוב משרדי הממשלה, שני עובדי ממשלה על 180 עובדים. וזה פרויקט חדש, אז לך תדע כמה הסכומים האלה היום נמצאים. אני רוצה להדגיש את הפן המערכתי, בעיקר לגבי עובדים סוציאליים, זה לקט של סמכויות שליקטתי, זה בהחלט לא ממצא. כאשר אנחנו בודקים את ההפרטה של תחומים, כמו תחום העבודה הסוציאלית, אסור לנו להסתכל רק על זכויות העובדים. אני מלמד דיני העבודה, אני מדגיש זכויות עובדים, חשוב לי זכויות עובדים. כאזרחים במדינת ישראל, אנחנו לא יכולים להסתכל רק על זכויות העובדים. שימו לב לסמכויות המטורפות, סלחו לי לסלנג, אנחנו במשפחה, בעבירה ביתית, המטורפות שיש לעובדים סוציאליים. לא כמובן, הכוונה היא לא כמובן להגיד שזו הסמכויות שצריכות להם, הכוונה היא להדגיש שאין סמכויות שאנחנו מוצאים לגופים חיצוניים. להיכנס לכל מקום ולחקור כל אדם, בעניין קטין, חולה נפש, נכה, אדם עם נכות, לוקה בפיגור, זה ציטוט מתוך החוק, לכן המינוח הוא לא תמיד פוליטיקלי קורקט. או זקן, להגיש לבית משפט תזכיר בעניין. דרך אגב, התזכיר לא ניתן לערעור, לא ניתן לערער על התזכיר של עובד סוציאלי. הוצאת ילד או אדם עם פיגור ממשפחתו לשבוע, גם ללא אישור בית משפט, בהליך של חירום. המלצה עם אימוץ לטובת הילד, הכרזת נזקקות של קטין או חסר ישע, המלצה בדבר בדיקה פסיכיאטרית דחופה של קטין, המלצה בדבר מעצר של קטין, ובסיום שעשע אותי, פשוט בקשה להתרת נישואים שלא נערכו על פי החוק. יש חוק גיל נישואים שקובע מי מותר, יכול להתחתן, בנסיבות מסוימות ניתן להתיר את הנישואים, עובד סוציאלי הוא אחד הגורמים המוסמכים לבקש התרה של נישואים. סליחה? סליחה? איך מה? כי על פי הדת, כן? באים שני ילדים בני 13, מתחתנים מול רב, זהו, נשואים, עכשיו צריך להתיר את זה. עכשיו, אז במסגרת הבדיקה המערכתית, צריך לדבר על הבעיות המערכתיות. בהרבה מאוד מקרים אנחנו מדברים על פחות גמישות, אנחנו מדברים על יותר עלות, ולא על יותר גמישות ופחות עלות. אנחנו מדברים על אובדן השליטה במערכת, אנחנו לא יודעים מי האנשים שמועסקים, אנחנו לא יודעים עד כמה משימות עבודתם נאמנה, אנחנו לא יודעים עד כמה, כפי שירון זליכה ציין באותו ציטוט, אנחנו לא יודעים אם האיכות משתפרת או נפגעת. חלק מהסיבה שאנחנו עושים את זה, לכאורה, אנחנו מפריטים, זה כדי להקטין את תקני כוח האדם. אנחנו רוצים להקטין את המגזר הממשלתי. אבל אנחנו לא באמת מקטינים את המגזר הממשלתי. תחשבו שוב במשרד הרווחה, משרד הרווחה מממן את כל האנשים האלה. מה שאנחנו עושים, אנחנו לא רואים אותם פשוט בתקנים. אז עכשיו אנחנו כבר לא יודעים כמה אנשים מועסקים. התקנים לכאורה הולכים וקטנים, כן, משנה לשנה, אבל למעשה זה עובר החוצה לסעיף של קניית שירותים. יש קניית שירותי מיזוג, קניית שירותי ניקיון, קניית מחדדים ועפרונות ועטים, וקניית שירותי עבודה סוציאלית, הוראה, בריאות וכיוצא בזה. ויכול להיות, אפרופו כל הרשימה הארוכה של הסמכויות, שיש פה פגיעה בשלטון החוק. אם תסתכלו על מאמרים וספרים משנות ה-80 ועל חקיקה ודברי הסבר לחקיקה בשנות ה-50 גם חלק מהם, בתחום הסמכויות של עבודה סוציאלית, זה ברור לחלוטין שההנחה של המחוקק ושל החוקרים שמדברים על זה, דן שנית ואנשים כאלה, זה שאנשים האלה הם עובדי מדינה. יש להם נגישות, יש להם מידע על סודיות רפואית, יש להם כל מיני סמכויות שברור לחלוטין שהכוונה של המחוקק הייתה שהסמכויות האלה יהיו בידי עובדי מדינה, והנה מעבירים את זה החוצה. אז כהרמה להנחתה קצת לפרופסור חיניץ, תשימו לב לגבי אותה, מה שהזכרתי לגבי גמישות. בשנת 2009, כאשר מבקר המדינה שואל את האגודה לשירותי בריאות הציבור, עמותה שהוקמה על ידי משרד הבריאות, אותו סיפור כמו העובדים הסוציאליים, עמותה שהוקמה על ידי משרד הבריאות, מה אתם מתכוונים לעשות לגבי הכניסה לתוקף של חברות כוח אדם, חוק העסקת עובדים באמצעות קבלני כוח אדם? התשובה של האגודה לשירותי בריאות הציבור, אנחנו חברת שירותים. ועכשיו הוא שואל, אוקיי, אתם חברת שירותים, זה אומר שאתם כל שנה תצאו למכרז, או כל כמה שנים תצאו למכרז? משרד הבריאות, לא האגודה לשירותי בריאות הציבור, משרד הבריאות אומר, אנחנו מבקשים לפתור את האגודה לשירותי בריאות הציבור ממכרז. אנחנו תקועים איתם. אנחנו לא רוצים לבחון את מידת המקצועיות שלהם מדי שנה בשנה, ולהחליף אותם במידה והם לא עומדים בסטנדרטים. למה?
כי התרכז בידי, זה טענת משרד הבריאות, התרכז בידי האגודה לשירותי בריאות הציבור, כוח אדם רפואי ופרה רפואי רב, וכך התעצם כוחה התפעולי עסקי כספק מעין בלעדי של שירותים אלה. לא נאמר כביקורת. זה אגודה, זה משרד הבריאות מסביר למה הוא רוצה שההתקשרות עם האגודה לשירותי בריאות הציבור תהיה חתונה קתולית. אנחנו לא מתגרשים מכם. עכשיו נשאלת השאלה. אנחנו מאבדים, מראש, החלטנו שאנחנו מאבדים את האלמנט של הגמישות, למה לא להעסיק את ה-4,500 מנקים, מאבטחים, אחיות, פסיכולוגים, פסיכיאטרים ורופאים שמועסקים בידי האגודה לשירותי בריאות הציבור, למה לא להעסיק אותם באופן ישיר? מה לגבי החיסכון? משרד מבקר המדינה אומר, אחד מהציטוטים הרבים שאפשר להוציא, זה כמעט כל שנה יש אחד כזה, מנגנון העסקת עובדי חברות כוח אדם נעדר כל פיקוח, אין משום חיסכון חד משמעי בשיטה זו, ולעיתים אף יש בבזבוז. עם המעבר הצפוי לפנסיה צוברת, אפרופו לילך, עם המעבר הצפוי לפנסיה צוברת, יש לבחון את הכדאיות הכלכלית של העסקת עובדים קבלנים לעומת העסקתם כעובדי מדינה. יש לי עוד כמה דברים באופן מקיף יותר, אז אני אגמר דברים הרבה יותר בקצרה. אני מוכן להעביר לכם את המצגת, ויש פה הרחבה במצגת. מה אפשר לעשות באופן כללי לגבי, מיקור חוץ, ובאופן ספציפי לגבי עובדים סוציאליים? שלוש אפשרויות. אתה צודק, נכון? לא מתאים. לפעמים קורה לי. לא, לא, חשוב, אין ספק. אפשרות ראשונה, שאלות אפשרויות, כן, שאלות הפתרונות. אפשרות ראשונה היא לשנות את החוק. החוק, אפשר לקבל חוק קיים במדינות אחרות, לא, מה שנקרא, אם לא הייתי מסובך איתם, הייתי אומר אם תרצו. בהחלט יש אפשרות לקבל חוק שיאסור על מיקור חוץ בתחומים מסוימים. יש מדינות שזה קיים באופן כללי. בלגיה, ספרד, אפשר להחליט להעביר הצעת חוק שהמדינה לא יכולה למוקר החוצה בתחום הבריאות, הרווחה וההוראה. אפשר. ובזה נגמר הסיפור, סותמים את הגולל. סליחה? זה בתי משפט, אני מדבר עוד שנייה על בתי משפט. בעיה אחרת, שענבל ככה התראיינה על זה, נכון? היא, אוקיי, מיקרתם החוצה, העברתם לעמותה, יש עובדים שלא מקבלים את הזכויות שלהם מכוח דיני המגן. שעות נוספות, שכר מינימום לפעמים, הלנת שכר וכולי. עובדים היום כבר שלוש שנים, כמו שאתם רואים, על הצעת חוק בוועדת העבודה, שבמקרה שעובד באופן גורף לא מקבל את הזכויות שלו מכוח דיני המגן, שכר מינימום, שעות נוספות, הלנת שכר וכולי, חופשה, אפשר פשוט לעקוף את הקבלן ולהגיע ישירות, לתבוע ישירות את המשרד. מה לגבי הממשלה? אבל יש פתרון כמובן יותר דרמטי, כפי שאמרתי, פשוט לאסור את זה. פשוט לקבל חוק שפשוט יהיה אסור את זה. החשב הכללי, תשימו לב, אותו ירון זליחה נתן הוראת חשכל, הוציא הוראת חשכל שהיא דרמטית בכמה שהיא חד משמעית. איסור להעסיק קבלן שירותים, להתקשר עם קבלן שירותים, אלא אם כן נותן השירותים הוא בעל מומחיות מיוחדת בתחום הייעוץ או השירות המבוקש, ולא ניתן להעסיקו כעובד מדינה מן המניין. הדגשה שלי, לא ניתן להעסיקו כעובד מדינה מן המניין. יצא לי לשאול את ירון זליחה, שבוע שעבר, האם אני יכול לפנות בבגץ או בדרישה לממשלה לא לענות לתביעות האידיאולוגיות שלי? לענות, להישמע להוראות החשכל שלכם. אני שאלת אותו, מה המעמד של הוראות חשכל? הוא אומר לי, כמו חוק. לא, זה לא מדויק, האמת, אבל לצורך העניין, הממשלה חייבת לפעול, אלה אם כן יש נסיבות מאוד מאוד טובות, הממשלה חייבת לפעול על פי הוראות חשכל. ברור לחלוטין, לצורך העניין, אם אנחנו פעם קייס סטאדי של עובדים סוציאליים, ברור לחלוטין שניתן להעסיק עובדים סוציאליים באופן ישיר. לא שלא ניתן להעסיק אותם באופן ישיר. ולכן כל מה שאפשר לדרוש, זה שזה פשוט יהיה ככה. דרישה אחרונה שאני אציין בשלב זה, אחר כך נמשיך, אם נדבר אולי בשלב השאלות על בתי משפט וארגוני עובדים, על מכרזים.
אפשר להקפיד עם הממשלה, לדרוש מהממשלה להקפיד על מכרזים שהם שונים מאשר המכרזים שקיימים היום. למשל, אפרופו השביטה של העובדים הסוציאליים, להקפיד שבמכרזים יהיה ציון של זכויות של אותם עובדים. זה חלק מהאפשרויות שהן קיימות. סליחה, שלחתי איתם די זמן. תודה רבה לדוקטור אמיר פז פוקס. ענבל שלוסברג, אמרתי, כבר הצגתי אותה קודם, אחת ממובילות המאבק של העובדים הסוציאליים, תגיב עכשיו לדברים ואחר כך אנחנו נציג את הפרק של הבריאות. תודה רבה, שלום לכולם. אני ענבל שלוסברג, אני מועסקת באמצעות סעיף תקציבי מתן שירותי חוסן קהילתי ליישובי עוטף עזה בתוך המועצה האזורית בשער הנגב. מועסקת באמצעות עמותה, כמוני יש עוד, לא שומעים? אני אגביר את הכל. כמוני יש עוד כ-5,000 עובדים ועובדות סוציאליות ברחבי הארץ, מתוך סך הכל 15,000 עובדים סוציאליים בישראל. אני אתאר קצת את המהלך שאנחנו עשינו לאורך השש שנים האחרונות. עוד כסטודנטים באוניברסיטת בן גוריון, המחקרים שפה אמיר תיאר של דוקטור רוני קאופמן, התחלנו לעסוק בנושא העסקה קבלנית של עובדים סוציאליים, מתוך הבנה שבאמת כדי שהמקצוע הזה לא ייראה כמו שהוא נראה, וכדי שנוכל להשפיע על המצב של האוכלוסיות שאיתם אנחנו עובדים, כדאי שנדאג להשפיע ולשנות את המצב שבו אנחנו נמצאים. באמת מחקרים ראשונים שנעשו כבר בשנת 2005, 2006, 2007 הראו מצב עגום של עובדים בשירותים המופרטים, עובדות סוציאליות בתוך הרשויות, בתוך העיריות, עובדות אחד ליד השנייה, אחת מקבלת שכר מתוקף ההסכם הקיבוצי, השנייה מקבלת שכר פחות, מקבלת חצי מימי החופשה, מקבלת חצי משאר הזכויות בעצם שניתנות לעובדת שיושבת איתה באותו משרד. כתוצאה מכך הפגיעה היא כמובן, כמו שאמיר כבר תיאר, גם בעובדת עצמה, גם ברצון שלה להישאר ולתת שירות וביכולת שלה להתמקצע, להתקדם, להישאר באותו מקום עבודה. התחלופה הרבה מובילה בסופו של דבר, וזה אני חושבת הנקודה המרכזית, לפגיעה באוכלוסיות שאיתם אנחנו עובדים, ובשבילם אנחנו בעצם לומדים, מכשירים את עצמנו ומתמקצעים. בשנת 2007 הקמנו תנועה חברתית בשם עתידנו. עתידנו קמה תנועה של עובדים ועובדות סוציאליות מכל הארץ, שבאה להילחם על מעמד המקצוע בעיני עצמנו, בתוך עצמנו, להפוך את העובדות והעובדים הסוציאליים מאקטיביסטים לאנשים שעוסקים בשינוי חברתי ולא בשימור חברתי, כמו שקצת קרה בתוכנו בשנים האחרונות מתוקף המדיניות. והחלטנו בעצם להיכנס לתוך שורות איגוד העובדים הסוציאליים ולנסות להשפיע על המצב מבפנים, גם ברמה הפוליטית וגם מתוך תפיסה שאיגוד חסק ואיגוד עובדים שמייצג באמת נאמנה את העובדים בשטח, יכול להשפיע על מעמד הפרופסיה, להיות שחקן מרכזי בזירה של מדיניות חברתית, להשפיע על חוקים, להשפיע על תקינה, להשפיע על מהלכים בתוך משרד הרווחה, בתוך משרד הבריאות ועוד מקומות שמועסקים בהם עובדים סוציאליים. ב-2009 רצנו לבחירות בתוך האיגוד ונכנסנו כחלק משורות הנהגת איגוד העובדים הסוציאליים. דרשנו דרישה תקדימית, איגוד העובדים הסוציאליים בראשות איציק פרי דרש שבהסכם החדש שיחתם, שלא נחתם כבר 17 שנה, יושגו בו הישגים מרשימים, ובמקביל דרשנו צו הרחבה. מה זה צו הרחבה? החלה של כל אותם זכויות של ההסכם הקיבוצי על העובדים בשירותים המופרטים, שבעצם מתקשרים עם המדינה, אם זה באמצעות משרד הרווחה או באמצעות מרכז שלטון המקומי, הרשויות המקומיות, המועצות האזוריות, ומשרדי הממשלה השונים כמובן. המאבק, אני לא יודעת מה מכם, מי יודע מה התוצאות הסופיות, אבל לאורך כל המסע ומתן שהתנהל, בעצם בלט מאוד הוויכוח האידיאולוגי שהתקיים בין נציגי האיגוד לבין נציגי האוצר. הוויכוח לא היה רק על כמה כסף הם הולכים להביא, אלא בדיוק על הסעיפים שאמיר תיאר אותם קודם, על הסכנה שבלתת תנאים סוציאליים או לדרוש תנאים מסוימים לעובדים בשירותים המופרטים, שכן
אם הדבר הזה באמת יצליח ויוסדר, יוכח שיש קשר עובד מעביד בין המדינה לאותם שירותים. מה שהם מנסים בעצם למנוע, והפגיעה בגמישות התעסוקתית שעומדת היום בפני מנהלי אותם עמותות, היא פגיעה שפוגעת בשירות, באופי השירות, ביכולת לתת שירות. זה היה הוויכוח בעצם בין אותם נציגים של אגף תקציבים. בתוך האוצר עצמו, אני אספר, היה איזשהו ספליט בין הממונה על השכר באוצר ואגף תקציבים, מבחינת מה כן ומה לא ניתן לתת לאותם עובדים. בסופו של דבר קיבלנו הגדרה של שכר מינימום ענפי, שעד היום לא כך ברור איך הוא הולך ואיך הוא יאכף, אבל 7,000 שח שכר מינימום לכל עובד סוציאלי שאינו מועסק באמצעות ההסכם הקיבוצי, אלא מועסק באמצעות עמותות. המדינה אמורה להעביר את הכספים האלה במהלך השנתיים הקרובות אל העמותות, באמצעות התעריפים שאותם היא מעבירה לעמותות. זה הישג שהוא משמעותי, גם ברמה התקדימית, ברמה המשפטית, שיש כאן איזושהי הגדרה של יחסי עבודה בין ואחריות, החזרה של האחריות של המדינה כלפי העובדים האלה. עם זאת, זה הישג שהוא ראשוני ביותר. המצב היום זה שבעצם 7,000 שקל זה שכר מינימום ושכר מקסימום באותה עמותה, ועובדות שנמצאות בתוך העמודות האלה, האופציות שלהם להתקדם, להתמקצע, להתפתח, מוטל בספק. לא השגנו הגנה על הזכויות של, של, של העובדות האלה, סכנת הפיתורים וסכנות אחרות שקיימות כשעובדים לבד בחברת סיעוד, בהוסטל או בכל מקום כזה שההחלטה על כמה, מה יהיה גובה השכר, מה יהיו תנאי העסקה, אני מכירה עובדות שעובדות ומקבלות לפי מספר המטופלים שהם מקבלים, עובדות שהן מועסקות ב-20 שקל לשעה כעובדות קבלן, כמו שאמיר בעצם כאן תיאר. הסיטואציה היום היא שאנחנו בתוך תא העמותות שוקלים את צעדינו קדימה, אם זה בהמשך התארגנות והתאגדות עדיין בתוך איגוד העובדים הסוציאליים ובתוך ההסתדרות, ואם זה ביציאה והקמה של ארגון עצמאי, אם זה ביציאה ומעבר להתארגנות אחרת. יש כעס מאוד מאוד גדול בקרב ציבור העובדות על מה שהתרחש בתוך המאבק האחרון. ואנחנו היום במצב שאנחנו בעצם מתלבטים ושוקלים איך, ברור שאנחנו צריכים להתארגן, ברור שההתאגדות הולכת וצומחת והעובדות התעוררו במהלך המאבק וקמו והשמיעו את הקול שלהן. ועכשיו אנחנו שוקלים את צעדינו קדימה, כשברור המשימה המרכזית היא להשיג זכויות שוות לעבודה שווה, שזה אני חושבת שמשהו שהוא מאפיין את כלל הדרישה הבסיסית והמאוד, מבחינתי מאוד מאוד טריוויאלית, אבל כנראה שבמדינה שלנו היא לא טריוויאלית, על שכר שווה לעבודה שווה. אני חושבת שזה משהו שחוצה מקצועות, חוצה פרופסיות, וזה המאבק האמיתי שאותו אנחנו צריכים לנהל. יש לנו עוד דובר אחד במושב, ואז אנחנו נעשה דיון של שלושתה, בסדר? אז אנא מכם קצת תבלנות. אנחנו נשמע עכשיו על הפרק של הבריאות, על ידי פרופסור דוד חיניץ. אני מניחה שאולי גם יהיו פה, הוא יעורר שאלות. פרופסור דוד חיניץ הוא גם חוקר אצלנו, וגם כמובן איש האוניברסיטה העברית. אז בבקשה. אולי אפשר לראות את המצגת יחד עם האור? טוב. העבודה הזאת מתפתחת כל הזמן, ובימים אלו זה ברור שאני לא יכול להרגיש נוח עם שום דבר שכבר כתבתי, וזה הקושי של העידן של המחשב, אין לך שום תירוץ לא לשנות. אז עד סוף 2010, כשזה יהיה כבר בקרח, אני מניח שאני... מה? מה אמרתי? סליחה. אוקיי, אז אני רוצה פשוט לדון היום איתכם בנושאים האלו שמעסיקים אותי. חלק זה מההתחלה, אבל חלק זה מתפתח עם ההתפתחויות. יש צעקה לגבי הפרטת מערכת הבריאות. אתם כבר יכולים להרגיש שאני נגד הצעקה הזאת. זה לא אומר שאני לא חושב שיש בכלל הפרטה, אבל אני חושב שיש גוזמה מסוימת באיך מציגים את זה, ואני גם חושב שההגזמה הזאת פוגעת בשיח, ובסוף פוגעת גם במערכת הבריאות. לדוגמה, יש אנשים שאומרים שוב ושוב, אנחנו הולכים בדרך של אמריקה,
אני בא מארצות הברית, אני מומחה במערכת הבריאות בארצות הברית, אין שום השוואה שאפשר לעשות בין מה שיש לנו בישראל למה שיש בארצות הברית, לא בהווה ולא בעתיד. וצריך רק להסתכל על העובדה שאצלנו 100% מהאוכלוסייה יש להם ביטוח בסיסי, קומפריהנסיבי, טוב. אולי יש לכם הסתייגות מהפסיקה הזאת, אבל אין מה לדבר שלעומת כמעט 50 מיליון אמריקאים שאין להם ביטוח בכלל, מי שמדבר ככה לדעתי פוגע מאוד באפשרות שלנו לתקן באמת איפה שיש ליקויים במערכת הבריאות. שנית, הדיון נסוב בעיקר על הפרטת המימון במערכת, ולכן אני אדגיש את זה בהרצאה, ואחד מהטענות זה שהפרטת המימון מביאה גם לפערים ופערים בבריאות, פערים בנגישות ובעיקר בתוצאות, והשאלה אם זה נכון. ואתם יכולים כבר לשמוע שאני מטיל ספק בנכונות הגורפת של ההנחה הזאת. וכבר אמרתי שאני חושב ששיח על מערכת הבריאות שמתמקד בנושא ההפרטה לדעתי עושה עוול על האפשרות שלנו באמת לשפר את המערכת. אז בואו נדבר על המימון. זה נלקח מדוח של הלמ"ס 2011, השנה 2009 היה צריך להיות פה, ואני פשוט עשיתי את זה הבוקר בלחץ, וברגע שאני עושה טבלה בפאורפוינט אני תקוע, אז לא היו לי מספיק תורים, אבל ההבדל בין 2009 ל-8 זה לא הבדל ש... ובשקף הבא אתם... הצלחתי להכניס את 2009, אבל אני רוצה שתשימו לב לשורה באדום. התשלומים הישירים של משקי בית משנת 2000, האחוז הזה, זה האחוז שאנחנו מוציאים ישר מהכיס, זה עלה מ-29% ב-2000 ל-30% ב-2008. אז יכול להיות שזה יותר מדי, יכול להיות שזה פחות מדי, יש מדינות כמו אנגליה וצרפת שהוצאה פרטית ישר מהכיס זה רק 15%, ולכן זה נראה הוצאה גדולה, ויש מדינות כמו הולנד שעד לפני כמה שנים ההוצאה הפרטית הייתה 40%, אז זה היה נראה פחות, אבל זה המספר. ואם מדברים על תהליך של הפרטה, אנחנו רואים שלפחות מבחינת הוצאה ישירה מהכיס אין הפרטה גורפת. זה יכול להיות שאנחנו רוצים לבטל בכלל את ההוצאות מהכיס, ואני אגיע לזה, אבל אי אפשר להגיד שמ-95, שזה היה 25%, או קצת, אולי קצת יותר, אבל בטוח לא בעשור האחרון, אין הפרטה גורפת ישר מהכיס. אבל מי שכבר עבר את התעלם מהמילים שלי והתחיל לעשות חשבון, רואה שפה יש סך הכל מימון פרטי, ופה, וזה 40% למשל, ופה יש תשלומים ישירים של משקי בית, ותרומות מחוץ לארץ, שזה, אני לא יודע כמה המערכות בעולם יכולים לסמוך על ה-2% האלו, ויש ויכוח אם 2% האלו תורמים לנו או נוגסים בנו, אבל זה דיון אחר. אז מה קרה ל-8%? בדיוק, זה לא ישיר. אז מה זה? אני עשיתי את החישוב בעצמי הבוקר. זה, בסעיף הזה כלול ביטוח משלים, אבל שימו לב שבדוח של הלמ"ס זה נקרא ביטוח פרטי. הם לא מבחינים בין הביטוח המשלים של קופות החולים לבין הביטוח הפרטי המסחרי בסקטור הפרטי, שאני חושב שזה קצת מעוות את הדיון, אבל האחוזים האלו כוללים ביטוח משלים
פרטי והוצאות של מלכרים. שהשאלה אם זה צריך להיות פרטי או חצי ציבורי או מה. אבל אנחנו רואים שהסכום הזה גדל כן, אבל לפי ה-OECD שאנחנו הצטרפנו, אז בשנים האחרונות צריך לכלול בהוצאה הפרטית לבריאות הוצאות של מלכרים, ובגלל שההוצאה של מלכרים לפי ההגדרה זה גם ההכנסה שלהם, אז וההכנסה זה המימון שלהם, אז לכן אנחנו קפצנו מ-30% לא קופת חולים, לא כלולה בדבר הזה, אבל אם יש, אני צריך לחשוב על עמותה שעוסקת בבריאות, אם יש עמותה שעוסקת למשל, נותנת טיפול בתחום האיידס למשל. לא. אוקיי? אז אנחנו רואים שיש גידול קצת יותר גדול בתחום הזה. עכשיו, ממה זה בנוי? אז קודם כל, לפני שאני מגיע לזה, משני השקפים האלו משתמע ש 30% מההוצאה הפרטית, שזה ישר מהכיס, הולכים על דברים שאף פעם לא היו בסל של הקופות בגדול. שיניים, שזה התחיל לטפטף לתוך הסל ונראה אם זה יקטין את ההוצאה הפרטית. טיפול סיעודי ממושך, שזה לא נמצא בסל של הקופות, אבל משרד הבריאות נותן חלק מהמימון, ובריאות הנפש, שזה גם כן לא בסל של הקופות. ועוד דבר שאני חושב שלטמן דה פליג, שזה הפרטה לגמרי, והדברים האלו זה לא הפרטה, זה נשאר פרטי, אבל זה לא הפרטה מ-95. 30% זה לא גידול בהפרטה, זה נשאר מופרט. אז אין הלמה, זה לא אומר שיש הפרטה. עכשיו, מה כן היה הפרטה? ב-98 אושר במסגרת חוק ההסדרים לקופות החולים לגבור השתתפויות, וזה כ-8% מהוצאות הקופות, הכנסות הקופות והוצאות שלהם על טיפולים, שזה בסל השירותים, זה בא מההשתתפות, וזה עלה מכ-5% ב-95. ואין ספק שזה דבר, שזאת הפרטה במימון של מערכת הבריאות. וכ-10% הולך על ביטוח פרטי ומלכרים. זה דברים שהם לא בסל. אז לא, אני לא אומר שזה לא בריאות. זה בתוך ה-30% גם כן, אלא אם יש לך ביטוח פרטי בשביל זה. עכשיו, בתחום של הביטוחים צריך לציין שמשנת 2003 בערך יש עצירה בגידול האחוז של האוכלוסייה שיש להם ביטוח פרטי. אמנם הפרמיות עלו, ולכן יש יותר הוצאה על הביטוחים האלו. למה הפרמיה עולה? בגלל שהאוכלוסייה מזדקנת, ומשנים את תנאי הפוליסה, וזה מתייקר. אבל חלק מהסיבה שהביטוחים הפרטיים בשוק המסחרי ירדו, או הפסיקו לצמוח מבחינת השוק, זה הגידול בביטוח המשלים. עכשיו, האם הביטוח המשלים הוא פרטי, ציבורי, או חצי-חצי? עכשיו, רק להדגים, חלק מההפרטה בתוך ה-40% שאנחנו רואים מאז, מלפני חקיקת חוק ביטוח בריאות ממלכתי, הדבר שצמח הכי גדול, פי-5, זה הביטוח המשלים. דבר שצמח אבל פחות זה
ההוצאות על תרופות, שזה בעיקר ההשתתפות שציינתי, ודברים אחרים, או שקטנו קצת, או ש... וגם, ו... או שלא גדלו, אז בגלל הגידול בביטוח המשלים, האחוז שלהם בתוך ההוצאה של משק בית ישיר, הוצאה פרטית, זה ירד. אז זה בדיוק השקפים הבאים. אלו השקפים הבאים. ביטוח משלים זה וולונטרי. ומבחינה זאת זה פרטי. זה פרטי, אני אומר, זה וולונטרי. מה? נכון, נכון. אני מדבר על מי שיכול ורוצה, קונה. יש אנשים שיכולים לאפשר לעצמם את הביטוח המשלים ולא קונים, אוקיי? בתוך ה-20% מהאוכלוסייה שאין להם ביטוח משלים, יש אנשים שיכולים לאפשר לעצמם, החליטו שהביטוח הפרטי מספיק, או שהם פשוט ישלמו את זה מהכיס, או שיש להם פרוטקציה, אני לא יודע מה הם החליטו, אוקיי? עכשיו, מה נותן הביטוח המשלים? הוא בחלקו מכסה דברים שהם אינם בסל, ובחלקו זה משפר נגישות לדברים שהם כן בסל, למשל, אפשרות לבחור את הרופא, ואו קידום הטיפול. אז אם אתה בוחר רופא שעובד בסוטה, אתה גם בוחר את הרופא, וכנראה גם מקדים או מקצר את ההמתנה שהיה לך אם היית נשאר בבית חולים ציבורי, למרות שבמאמר מוסגר אני צריך להגיד לכם שחבר טוב שלי, אשתו הייתה צריכה לעבור ניתוח שד מאוד דחוף, ו... לא היה תור סביר בעשותה. וזה התקשר לנקודה שאני אחזור אליה. הביטוח המשלים לעומת הביטוח הפרטי ניתן לרגולציה שונה. הפרמיה נקבעת לא לפי הסיכון, אין חיתום כמו בסקטור הפרטי, ואין סלקציה. זה נקבע, הפרמיה נקבעת לפי קבוצות גיל, אבל כל מי שרוצה את הביטוח שיכול, כמו שהואר פה, לקנות את זה, אי אפשר לסרב לבטח אותו. וזה הבדל ענקי מהסקטור הפרטי, שהם יכולים לברור מבוטחים כמה שהם רוצים. מה? לא הבנתי. הכל, יש הבדלים בפוליסות המשלימות של הקופות, אבל אם אתה בפוליסה, אתה מקבל את כל מה שיש בפוליסה. אוקיי? עכשיו, יש שאלה אם במקום להתחרות על הסל הבסיסי, הקופות מתחרות רק על המשלים. ודבר שהוא בטוח פרטי בעניין הזה, ולא נתון למספיק רגולציה לדעתי, זה שאם אתה מנסה לקבל את הנתונים מה נעשה עם הביטוח המשלים, מי צרך את זה וכמה הוציאו מזה, זה, הנתונים האלו נשארים חסויים בתוך הקופות. אז יש פה תמונה מעורבת לגבי הביטוח המשלים. והביטוח המשלים זה החלק שצמח, כשמדברים על הפרטה במערכת הבריאות במימון, זה החלק שגדל הכי הרבה. ואני רק נותן את זה כאינדיקציה שכדאי לנו להיות קצת יותר זהירים כשאנחנו מדברים. מותר להם אם הרגולציה נותנת להם. אוקיי?
בזמן השאלות אני מוכן להרחיב על זה. עכשיו, מה הרגולציה במערכת הבריאות? ורגולציה זה התמודדות עם תוצאות בלתי רצויות של תחרות. וככל שיש יותר רגולציה, התחרות פחות משקפת הפרטה. אז יש לנו רגולציה הכי מתקדמת בעולם, ואני פרסמתי על זה הרבה מאמרים, לגבי עדכון סל השירותים. אין עוד מדינה בעולם שמקיימת שיח שהוא פתוח והוא מכוסה על ידי כלי התקשורת. יש כך וכך כסף, אלו הדברים שאנחנו יכולים להכניס לסל בגלל החשיבות שלהם, ואלו הדברים שלא ייכנסו. עכשיו, תמיד אפשר להתווכח מה חשוב ומה לא חשוב, אבל אי אפשר להתווכח שאין לנו מספיק משאבים לכלול כל טכנולוגיה וכל דבר חדיש שבא לסדר היום של מערכת הבריאות, והרגולציה פה היא הצלחה אדירה ולא אופיינית למערכות במנהל הציבורי בישראל. יש גם התקדמות במשרד הבריאות בתחום של פיתוח מדדי איכות לטיפול הקהילתי וגם הטיפול בבתי חולים. יש מה לשפר, אבל להגיד שאין רגולציה בכלל זה לא יהיה נכון. ויש דברים שטעונים שיפור. ליד בתי החולים הממשלתיים יש מה שנקרא תאגידי בריאות, וזה מתקשר לנושא השר"פ, והרגולציה, יש חוק שמסדיר את הפעילות של תאגידי בריאות, איזה אחוז מהפעילות של בית חולים הממשלתי, תאגיד בריאות יכול לשלוט בו, איך הוא יכול להשיג כוח אדם וכיוצא בזה. פרופסור אריה שירום, שאני לא תמיד מסכים איתו בנושאים האלו, הוא קרא לזה תיאגוד זוחל, ואני חושב שהוא צודק, ואני חושב שצריך החוק עשה חצי סדר בתאגידי הבריאות, אבל אני חושב שהוא צריך להיות עם יותר שיניים. ויש לנו, כמו שאמרתי, רגולציה חלקית על הביטוח המשלים. אני חושב שזה רגולציה הרבה יותר רחבה ממה שיש על תאגידי הבריאות, אבל אני חושב שגם שם, לפחות מבחינת נגישות לנתונים, צריך לחזק את הרגולציה. עכשיו, אני רוצה לעבור לאפיק אחר בדיון. אם זה המצב, עם ההסתייגויות שלכם או בלי ההסתייגויות שלכם, ובצל של שביתת הרופאים, בואו ננסה לנסח את השאלות ולחדד אותן, במקום שיהיה ויכוח קולני כיתובי על הפרטה או הלמה. אם אנחנו מתחילים עם המצב הקיים, לאן אנחנו רוצים ללכת? אז קודם כל, אני הייתי אומר שהביטוח המשלים, ותכף אני אגיע לאלו שאין להם, הביטוח המשלים משקף מה שנקרא בכלכלה willingness to pay. אנשים מוכנים לשלם בשביל זה. עכשיו, יכול להיות שיש קשר שוק, שהציבור לא מבין שחלק גדול ממה שהוא קונה במשלים הוא לא שווה. אז אנחנו צריכים לשאול את עצמנו ואת הציבור, אנחנו מוכנים לשלם יותר ממס הבריאות שאנחנו משלמים, בשביל מה? האם אנחנו רוצים להשתמש בזה בשביל הזכות לבחור את הרופא? למשל, הדיון שמתקיים היום, אומרים, הרופאים ירדו מהדרישות או ירדו מהעץ, אני מסופק אם זה נכון, אבל השר"פ יכול לרכך את עמדת הרופאים. והביטוח המשלים שיש ל-75% יכול לממן את זה. ובגלל שהביטוח המשלים הוא חצי ציבורי או נתון לרגולציה
פרו-שוויונית, כפי שתיארתי, אז אולי זה מה שאנחנו רוצים. או שאנחנו לא רוצים שרף, אנחנו רוצים שהביטוח המשלים ימשיך לממן פעילות רפואית בסקטור הפרטי פרופר, שזה לכוונת רווח, שזה למשל באסותא, ורופאים שעובדים בסקטור הציבורי, כשהם מסיימים את יום העבודה שלהם, המקוצר בגלל שאין מספיק תקציבים, הם הולכים לאסותא, אבל זה לא שרפ, זה לא בתוך אותו בניין. זה מפריד את זה לגמרי. מה? לא, אני התכוונתי הפרדה מוחלטת של הסקטור הציבורי מהסקטור הפרטי. תודה על התיקון. או שאנחנו רוצים, עם הביטוח המשלים, לקצר תורים או עם הנכונות לשלם, עם ה-willingness to pay, אנחנו רוצים לנסות להזרים את זה להגדלת התקציבים בסקטור הממשלתי, ציבורי, על מנת שהתורים יתקטנו לכל החולים. עכשיו, אם אלו הדברים שאולי אנחנו רוצים, אז השאלה זה איך. האם אנחנו רוצים, במקום הביטוח המשלים, למשל, לבטל את הביטוח המשלים ולהעלות את מס הבריאות? אולי כן. הדיון, אם אתם קוראים את העיתונות ורואים מה שיש בטלוויזיה, מי שיוצא חוצץ נגד השרפ ונגד השימוש בביטוח המשלים בשביל השרפ, אומר שהאוצר צריך לתת יותר תקציבים לבתי החולים על מנת או שכולם יוכלו לבחור את הרופא, או שלא יהיו תורים, או אני לא יודע מה, אבל הם לא מדברים על חשבון מה. זה מאוד קל להגיד, אנחנו רוצים יותר תקציבים למערכת הבריאות. יש, בסדר, אז שיגידו את זה, שיגידו את זה, שיגידו את זה. בסדר, אז שיגידו את זה. אז שיגידו את זה. עכשיו, מה? טוב, אני לקראת הסוף. גם עם הדיון שהתקיים כבר. או, יש אפשרות אחרת, ועשיתי סקר על זה, והציבור אומר שלעומת הרחבת סל השירותים, הוא נותן עדיפות מאוד גבוהה להרחיב את הביטוח המשלים לכל האוכלוסייה. ואז אם הביטוח המשלים יממן את השרפ, אבל כולם יוכלו לקנות שירותים דרך השרפ. אז מה זה אומר? זה אומר שיש פה דיון סמוי שיכול אולי ללכת בכיוון של קח את זה מיצחק תשובה. בסדר? קח את זה מביטחון. בסדר. או אפיק אחר, בואו נעלה את מס הבריאות, ואז אנשים לא יצטרכו לקנות את הביטוח המשלים, או נרחיב את הביטוח המשלים לכולם. מה אומר הציבור כשהוא אולי מגלה סימנים שהוא תומך בביטוח המשלים? אני מעדיף שיהיה חלק בבריאות שאני משלם יותר בשביל דברים שאני רוצה. והשאלה אם מבחינה ערכית, אנחנו רוצים שזה יהיה חלק מהמערכת או לא. והציבור גם אומר, אם אני יכול לקנות את זה ולבחור ביטוח משלים שמתאים לי, אז אני מוכן גם להרחיב את זה ל-20% של האוכלוסייה שאין להם, כמו שלפני 5 שנים עשו בצרפת. אז מה אני ממליץ מהיום ולקראת חג הפסח? קודם כל, להנמיך את הטונים בעניין ההפרטה. לספר ביציאת מצרים, לא לצעוק. לא לקבל החלטות מבניות בחיפזון, כמו שיצאנו ממצרים.
וכתוצאה להחמיץ, כמו שהלחם שלנו לא הספיק לעשות, ולכן הצלחנו לצאת מעבדות לחירות. זה אומר, כפי שאתם רואים, אני לא באופן אידיאולוגי נגד שרב, אם הוא נתון להסדרה הנכונה, אבל זאת לא החלטה שצריך לקבל בלהט של שביתה. לנהל דיון ציבורי, כמו מעשה ברבי אליעזר וכו, כל אותו הלילה, על מה אנחנו רוצים לממן, בנוסף לסל הבסיסי, או הסטנדרטי. חברים שלי שבאים מחוץ לארץ אומרים, אני מסתכל על הסל שלכם, איך אתה קורא לזה סל בסיסי? זה סל מכובד בכל מדינה בעולם. מה אנחנו רוצים מעבר לזה, ואיך אנחנו רוצים לממן אותו? האם אנחנו רוצים לממן בחירת רופא? אז אם נממן בחירת רופא, אז תמיד יהיו תורים לרופאים המבוקשים, ונמצא באותה בעיה, אלא שבכל דור ודור. טיפול סיעודי, בריאות שיניים, בריאות הנפש, מה נשתנו התחומים האלו מכל יתר תחומי הבריאות? האם אנחנו רוצים, בגלל הידע, שזה לא כל כך נגישות במימון שגורמת לאי שוויון בנגישות לבריאות, אלא יותר דברים שקשורים לרמת ההשכלה ולחוסר התאמה תרבותית של שירותי הבריאות? האם אנחנו רוצים אולי להשקיע יותר כסף בזה? ושאינו יודע לשאול, את פתח לו. או האם אנחנו רוצים באמת לדאוג שבפריפריה יהיה פריסה של שירותים שוויונית למרכז, גם אם זה בא על חשבון מרכזי מצוינות, ואז כולנו נהיה מסובין, לא נצטרך לרוץ מצפת לחיפה. אבל השאלה אם איכות הטיפול בצפת תהיה ברמה של האיכות בחיפה. כל זה במסגרת תקציב שנתון שנגדיר. ודבר שאני רציתי לסיים עם משהו שאני חושב שאין חילוקי דעות בכלל ביני לבין אף אחד פה, אני חושב שאנחנו צריכים לבטל את ההשתתפות העצמית ולהגיד כל דכווין יתה ויכול. תודה רבה. בקשר לעובדים הסוציאליים, נדמה לי שכאן נעשה משהו לא תקין לגבי ההסתדרות. אתם, חלק מכם התחברו לכוח לעובדים, ואז מה שקרה, הם חיממו אתכם נגד ההסתדרות, ועובדה שאופר עיני באותו יום שהייתי איתכם בהסתדרות בהפגנה הגדולה, הם עשו את כל הדברים הלא טובים לגבי ההסתדרות. למעשה, את אומרת שיש למעלה מ-10,000 עובדים סוציאליים, נדמה לי שחלק קטן מאוד, מזערי מאוד, הם משתייכים לכוח לעובדים, ולפי דעתי, הייתם צריכים לקבל ממילא את ההצעה של אופר עיני, ובסופו של דבר קיבלתם פחות טוב ממה שהוא הציע. האם זה נכון? מה השאלה? בנושא הבריאות, בנושא השר"פ, האם אותם 3 מיליארד שקל שהולכים לשר"פ, הוויכוח על השר"פ הוא לא בעצם, השאלה אם הכסף הזה ילך לבתי חולים ממשלתיים, או הכסף הזה יישאר כמו שהיום, לא בבתי חולים פרטיים, כי אין בתי חולים פרטיים, אלא בקופות החולים, כי המרכז הרפואי הרצליה שייך לקופת חולים כללית, לבריאות כללית, אסותא שייך למכבי, אשדוד אני מבינה שגם יהיה שייך למכבי, זאת אומרת זה בעצם כאן המלחמה היא על כספי השר"פ, לאן זה ילך, איך החלוקה של זה תהיה בין בתי חולים ממשלתיים לשירותי בריאות. אוקיי, אז השאלה שלי היא לדוקטור
פז פוקס, והיא נוגעת, התחלת את ההבחנה שלך מזה באופן מוצדק, שצריך להבחין בין העסקה הישירה לבין שני סוגי העסקה האחרים, החברות כוח אדם והקבלני שירותים. אבל בפועל כשאנחנו מגיעים לסוף ההרצאה שלך, מסתבר שהפרצה נשמת העיקרית, לפחות בתחום של שירות המדינה, היא דווקא בהבחנה בין חברות כוח האדם לבין קבלני השירותים. והדוגמה שנתת ממשרד הבריאות היא הדוגמה הקלאסית שבעצם טענו, רגע, אנחנו בכלל לא חברת כוח אדם, אנחנו קבלני שירותים. ונשמע לי שפה, א', אני אשמח להבחנה משפטית שלך, כי הזכרת את זה וחלפת על זה, כן, לא הספקת את הכל, אבל בקצרה ובנקודה אחת מה ההבחנה, וב', האם לא כאן יכולה להיות המלחמה גם הציבורית, אבל גם המשפטית, על לנסות ולסגור את הפרצה הזו, וככל שיוגדרו כחברות כוח אדם, אנחנו חוסמים עוד ועוד אפשרויות להאריך עד אינסוף, כדוגמת העובדים הסוציאליים, הרופאים וכדומה, העסקות מהסוג הזה. תודה ורד. עוד שאלה אחרונה של הנרי. טוב, אני אמשיך את הדברים של קשני. כחבר הנהגת ההסתדרות, אני מכיר טוב טוב את רזי ההסכם עם העובדים הסוציאליים. ובהחלט מה שאני מציע, שבמקום ללכת ולהתארגן ולהתאגד ועוד הפעם להקים עוד תאים למיניהם, אני מציע שהאיגוד המקצועי של ההסתדרות קצת יעשה סדר של העובדים הסוציאליים בתוכו. ולכן מכיוון שאיך אומר הפתגם, כדאי להיות תלויים זה בזה מאשר תלויים זה לצד זה, בכדי לקדם את הנושא שלכם. מי שהיה במאבק ב-92 של העובדים הסוציאליים אז, 94, טוב, הזדקנתי, אני חושב שאם אתם תפספסו את המהלך הזה בתום הפעימה של 2013, האחרונה של ההסכם הזה, זה עלול אחר כך עוד פעם זה. והמלחמה האחרונה שצריכה להיות זה לראות את השבעת אלפים שח, איך מהשבעת אלפים האלה הרכיבים הסוציאליים לא ילכו לעמותות. זה המאבק האמיתי שלכם. ברגע שתפספסו את הרכיבים הללו, אז תחזרו לשכר מינימום. תודה, הנרי. שאלה נוספת אחרונה של דני זמיר, ואנחנו ניתן לחברי הפאנל להגיב. הערה ראשונה, למה זאת לא תהיה שאלה? אני חושב שצריך להבדיל טוב בין דיונים ציבוריים שאתם מקיימים לבין דיונים מקצועיים. חלק מהדיון פה הוא דיון מקצועי. כדאי לעשות ככה, כדאי לעשות ככה. תבהיר את המיון הזה, תבהיר את המיון ההוא. ואלה הם דברים שהם דרושים להמשך העבודה המפורטת. אני אוהד גדול של הפרויקט הזה, אני חושב שדבר חשוב בצורה לא רגילה. ואני לא יכול להסתיר מכם את הדאגה שלי שאתם מאבדים את היער. יש המון עצים והעצים הם מרתקים, אני מחזיק את הדוח, זה חומר יוצא מן הכלל בחשיבות שלו. אבל גם הדיון הזה משקף את העובדה שהיער הולך לאיבוד. והיער הוא בעובדה. שאולי אחד הדברים הבולטים שחסרים בתוך זה השוואה כל כך פשוטה בכל תחום עם נתוני ה-OECD. והנתונים האלה מבליטים שישראל נמצאת בנסיגה מתמדת. היא עוד לא הגיעה לארצות הברית, זה נכון. אמריקאי בא הנה, הוא מתלהב. מה גרמני כשהוא בא הנה או צרפתי, מה הוא חושב, מה הוא משווה, ואיך אתה מספר לו שבא פרצה העיקרית, אין בעצם פיקוח בביטוח המשלים. בסדר, אני, זה מה שקלטתי, אבל אני לא רוצה ללכת לאיבוד בתוך העניין הזה. מדינת ישראל, לפי הדוחים שמתפרסמים כל שנה, ואתה רואה איך התקשורת, זה אחד הדברים הכי בולטים, התקשורת התחילה להבין שמדינת ישראל נמצאת בהידרדרות מתמדת. אז קודם כל, להעביר את התודעה שזה קורה, וזה קורה, למה זה קשור עם הפרטה? מפני שצריך אולי לתת את השם הנכון להפרטה, במובן של התפיסה המהותית, לא במובן של התפיסה הטכנית. יש שני מודלים,
מודל אחד של תאצ'ר שאומר אין חברה, אין חברה שיש לה אחריות לגבי אזרחיה, יש פירמות, משפחות ולפעמים חמלה, זה פחות או יותר ציטוט. והמודל השני, המודל הסוציאל דמוקרטי, אומר יש חברה שיש לה אחריות לאזרחיה. הפרטה היא במהותה באופן לגמרי ענייני, עוד לפני שנכנסים לוויכוח עצמו, היא מודל שאומר ככל שהחברה תהיה פחות אחראית לאזרחיה יותר טוב. כל שירות שבו אפשר להרוויח זה מצווה, זה שטות לא לתת לרווח להרוויח במקום הזה. התפיסה הזאת לא באה פה לידי ביטוי, זאת אומרת יש פילוסופיה של ההפרטה והיא לא באה פה לידי ביטוי, ואם היא לא באה לידי ביטוי אנשים לא מבינים במה מדובר. עכשיו ההפרטה הזאת נומיקה השנייה, לא זה בסדר גמור, היה לי נורא חשוב לשמוע אותם, ועכשיו אני רוצה לומר משהו בחוסר צניעות, אני מעריך שחשוב להם לשמוע אותי, אז תתני להם צ'אנס וזה הכל, ואנחנו ניפרד בשלום, חלק מהם אני כבר מכיר. עכשיו אני רוצה לומר מדוע זה חשוב, מפני שמה שקורה כתוצאה משחיקת המרחב הציבורי בישראל, וזאת התוצאה, כלומר מדינת ישראל נמצאת במצב שהמרחב הציבורי שלה הולך ונערס, קוראים שני דברים, אחד שהוא נורא מסוכן לחברה נורמלית, היא מתפוררת, זאת אומרת חברה שאין בה מרחב ציבורי ואין בה אחריות של החברה לאזרחיה היא חברה של הופס, אדם לאדם זה. זאת חברה שרוב האנשים לא רוצים לחיות בה, אבל אף אחד לא אומר להם באופן ברור ביותר שאם הכיוון הזה יימשך זה מה שיקרה. ודרך אגב בפולקלור אתה כבר שומע את זה, לא בנוסח של הופס, לא הופס מדבר על זה, הנהגים באוטובוסים מדברים על זה, כל אחד לעצמו, מה הבעיה? אבל במדינת ישראל זה בריבוע. את אמרת שאת עוסקת בחוסן חברתי ביישובי הדרום. ב-2006 האזרחים בצפון אמרו, המדינה הפקירה אותנו. זה מדינה שהורידה את האחריות, ותבדקו. אפשר להראות אחד לאחד איך ההפרטה של שורת שירותים גרמה להפקרת אזרחי הצפון. התוצאה שסוציאליסט דגול כמו דן מרידור אמר במלחמה הייתה הפרטה של הביטחון. זאת אומרת כל עוד אנחנו לא נעביר לציבור שהיכולת של החברה הישראלית לתפקד כחברה הגונה והיכולת שלה לתפקד כמדינת מצור הם פשוט בסכנה, זה לא יעזור. קחו בחשבון, קחו בחשבון, קחו, אני גומר, קחו בחשבון, קחו בחשבון שיש יעילות די מוגבלת לנימוקים רציונליים. אתם בטח נתקלתם כבר באנשים, פגשתי אדם אחד שסיפר לי שהוא הסביר באיזשהו קיבוץ שבמקרה של הפרטים של הקיבוץ הזה הפרטת המזון לא תוזיל את העניין, והאיש שעוסק בזה הקשיב אמר כנראה שאתה צודק אבל אנחנו רוצים הפרטה. זאת אומרת יש רגע שבו אם אתה לא מתעסק עם הרציונל של ההפרטה הדיון המקצועני לדיון הציבורי הוא דיון כמעט לא רלוונטי. לציבורים של אנשי מקצוע יהיה פורום של עובדים סוציאליים, ההבחנות איך ומה שם זה יהיה אולי חשוב, אבל גם להם אם הם לא יראו את התמונה הכוללת הם יישארו סקטוריאליים ואז אין שום סיכוי, מאבק סקטוריאלי נגד הפרטה חסר סיכוי. תודה רבה לכם. כן, אני אענה לחברים מההסתדרות, אני לא יודעת עד כמה זה הדיון שרלוונטי לכל האנשים פה שלא... אז ממש בקצרה, אנחנו, גם תנועת עתידנו, גם את העמותות, אנחנו חלק מאיגוד העובדים הסוציאליים שהוא חלק מההסתדרות, הלכנו כאילו נבחרנו כנבחרים בתוך הגופים היציגים, בתוך ההסתדרות. הספקות שאנחנו מעלים פה לגבי המהלכים הבאים, לגבי האכזבה שיש בתוכנו מכל מה שקרה בתוך האיגוד ובהסתדרות, זה ספקות שהם ידועים, הם ידועים בתוך האיגוד, בתוך ההסתדרות. אנחנו לא שייכים לכוח לעובדים,
אנחנו מעריכים מאוד את הארגון הזה, יש לנו קשרים עם אנשים שחברים באיגודים מקצועיים מקבילים, כמו איגודים גם אחרים, אבל אנחנו, אני יכולה להציר, ויש המון שמועות על הרבה מימון של כל מיני גורמים פוליטיים שלנו וכו' וכו' וכו', זה הכל בעיניי ניסיון לייצר דה-לגיטימציה של קבוצת עובדים שקמה ואמרה, ההסכם הזה לא מספק אותנו. וזה קבוצת עובדים ועובדות, יותר נכון, אוקיי, שהם לא בעלות שום אינטרס אחר חוץ מדאגה למעמד המקצוע ולשכר שלהם גם באופן אישי. ותו לא. אוקיי? וכל ההחלטות קדימה, כוח לעובדים, לא כוח לעובדים, לאן הולכים ומה קדימה. זה, נכון, זה דיון פנימי שמתנהל. אני יכולה להגיד שמהלך אחד שאנחנו מובילים היום, ואני מוכנה גם להצהיר עליו פה בגלוי, זה פיזור מוסדות האיגוד. אוקיי? מתוך לקיחת אחריות על המהלכים, על המהלך שהיה, והאופן שבו הדברים התנהלו, וגם אחריות שלנו כחלק מהנהגת האיגוד, אני חברת מרכז האיגוד, זה ללכת ולקבל את הלגיטימציה המחודשת מהשטח, להמשיך ולהוביל את המהלך הזה. מי שראוי לעמוד בראש האיגוד, יעמוד בראש האיגוד, וכולל כל 150 הנבחרים, לא רק היור, זה לא צייד מחשפות. אוקיי? הכוונה היא לנסות ולייצר הנהגה שמחוברת השטח, שחי את השטח, שמייצגת גם את העובדים השירותיים המופרטים בצורה נאמנה, ואיתה לקבל החלטות מה עושים הלאה. זה השלב הראשון אבל. בסדר? טוב, אני אתחיל מהסוף. השאלה לגבי ההבדל בין ביטוח משלים ו... להגדיל את מס הבריאות, ומס הבריאות הוא יותר, הוא גם לא פרוגרסיבי, בגלל שיש תקרה לשכר, אז באיזשהו שלב הוא הופך מפרופורציונלי לרגרסיבי. אבל זה... מה? משהו, אני מאבד את זה כל הזמן. אתם יודעים מה קרה כשניסו להעלות את זה. כל מיני אנשים עצמאיים פשוט עשו... חברות, כן, שכירים הקימו חברות שהחברה תשלם ולא הם באופן, ואמרתי, אם אתה עושה את זה דרך מס בריאות, אז אין לך את האפיק של היצירתיות, אם אתם רוצים לקרוא לזה, של החדשנות שיש בביטוח המשלים. אז אפשר להגיד, הביטוח המשלים לא מוסיף שום דבר. אבל יש גם את העניין, האם הציבור חש שזה חשוב לו, שהוא יכול להחליט בעצמו על תוספת לבריאות, והוא מחליט מה שיהיה. ובנוסף, כמו שאמרתי, הכיוון בחברה הישראלית זה שזה לא דבר שזה רק בשבילי. אני רוצה לקבוע מה אני קונה, אבל אני שמח אם כולם יוכלו לקנות את זה. אז זה בנושא של... מה? בסדר. אני אומר שהדברים האלו הם מוסתרים בצעקנות על הפרטה. אין לי שום בעיה, אני הייתי נגד הביטוח המשלים ב-95, שדרך אגב, אתה אמרת שזה ישראבלף, זה ישראבלף שנמצא בתוך חוק ביטוח בריאות ממלכתי מהיום הראשון, ואני התנגדתי. ב-98 עשו את זה יותר שוויוני, אז אני פחות התנגדתי, אבל זה המשלים לא מושלם, כמובן. עכשיו, לגבי ההערה שלך, אני אשאיר לאמיר לענות על זה מבחינת הפרויקט. אני פשוט חושב שאני שמעתי מה שאתה אומר, ואני לא יכול להתייחס ככה למערכת הבריאות. ואני חושב, ואם אתה משווה לצרפת ולאנגליה ולשוודיה, אנחנו בסדר גמור במערכת הבריאות, הסל הסטנדרטי שיש לנו. יש בעיות אחרות, אבל בזה אני לא חושב שאנחנו צריכים להתבייש. והדיון שיש לנו על סל השירותים מוכיח לדעתי שהציבור מוכן לא רק לדבר במונחים של הפרטה והלמה וימין ושמאל, אלא להגיד יש תיעדוף, יש דברים שכן יהיו בפנים, כל עוד אנחנו יודעים שזה תהליך סביר, ולכן אני לא מוכן לרדת ורק לצעוק כמו הרבה מהקולגות שלי במערכת הבריאות, הפרטה, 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 אמריקניזציה, אני לא מוכן. ולגבי השאלה שלך, הרעיון הוא
שהביטוח המשלים ייכנס יותר לבתי החולים הממשלתיים. אנחנו לא, יש הרבה חוסר ידע, יכול להיות שכבר היום חלק, למשל בתאגידי הבריאות, אנחנו לא יודעים אם טופס 17 שאנחנו מקבלים ממומן על ידי כסף שהקופה קיבלה בקפיטציה מהממשלה, או כסף שהיא קיבלה מהביטוח המשלים. כל הדברים האלו מטושטשים. אז יכול להיות שהביטוח המשלים מסבסד את הביטוח הבסיסי, ויכול להיות שהביטוח הבסיסי מסבסד את הביטוח המשלים, ובגלל היעדר הנגישות לנתונים, אנחנו לא יודעים, ואני בעד לעשות סדר בזה. אבל אני אמרתי, אני לא מתנגד באופן גורף לשר"פ, אני מקבל את העצה של חברים שלי שגם לא מתנגדים באופן גורף, שאפילו כתבו דוחות שתמכו בזה, בתנאי שזה יהיה ברגולציה מקסימלית, אבל אני מקבל את עמדתם שזה לא הזמן, לא במסגרת שביתה, זה מבלבל נושאים, זה מבלבל נושאים, וזה באמת לא תורם למדיניות. קודם כל תודה לברד על ההערה, זה מאפשר לי בדיוק לעבור לשקף הבא שלא הספקתי, ולומר שבמסגרת התפקידים, המהלכים האפשריים, אחד המהלכים האפשריים באמת זה לפנות לבתי המשפט בסדרה מגוונת של תביעות, שאחד מהם זה לחשוב מחדש על ההבחנה בין קבלני כוח אדם וקבלני שירותים. אחד הדברים שעלו, אני חושב מאוד יפה בדברים של ענבל, אבל למידה ולא שמתם לב לזה, אז אני רוצה להעיר את זה, יש סדרה של קריטריונים שהם ידועים מאז פסק דין מתחילת שנות ה-80 שנקרא כפר רות, אבל יש אחר כך כמה נגזרות שהמשיכו אותו, שמבחינים בין, המטרה של כפר רות הייתה להבחין בין קבלן כוח אדם למעסיק ישיר. אבל היום מסתכלים על כפר רות, אפשר להגיד שמבחני כפר רות, את מהנהנת כי למדת משפטים גם? רציתי לשים את הנחומיי, רציתי להביע את הנחומיי. אבל המבחנים של כפר רות הם בעצם גם מבחנים שמבחינים בין קבלן כוח אדם לקבלן שירותים. למה? וזאת תובנה שיצא לי להציג אותה עכשיו בכנס של משפט העבודה, בכנס שותי של משפט העבודה. המבחנים של כפר רות בעצם הם מבחנים מי מקבל את העובד לעבודה, למי יש סמכות לפטר, מי קובע את תנאי העסקה, מי משלם את השכר, מי מפקח עליו וכו' וכו'. הם בעצם מבחנים שמטרתם לבדוק עד כמה יש קשר קרוב בין המעסיק לבין העובד. מה שמעסיקים, כמו שחבר שלי אמר לי, שי בלנק אמר לי, אנחנו כאנשי דיני העבודה שומעים את זה כדי לבדוק מבחנים ולמי יש זכויות, מעסיקים שומעים את זה, וזאת הנקודה השנייה, מעסיקים שומעים את זה, ומה שהם שומעים, מה אני צריך לעשות כדי שהעובדים לא יחשבו לעובדי קבלן ולימים עובדים שלי. עכשיו, חלק מההסבר ללמה עובדים לא יכולים לנסוע בהסעות, מי שראה לזהב לבן עבודה שחורה, לא יכולים לנסוע בהסעות, נכנסים דרך כניסה צדדית, לא יכולים לאכול יחד עם כל העובדים, לא יכולים להתקלח במקלחות, חלק מהסיפור זה אכזריות, סדיזם, מגעילות כוללת, גזענות או כל מיני דברים כאלה, חלק מהסיפור, ואני אומר לכם אחרי שדיברתי עם מעסיקים ועם אנשי משאבי אנוש, חלק מהסיפור זה מעסיקים שקיבלו ייעוץ משפטי, והייעוץ המשפטי הוא כזה, אם אתה תיתן לעובדים לקבל מתנות לחג, לצאת לטיול השנתי, הם יגידו, תשמעו, היית קרוב אליי, היית כמו העובד שלי וכו'. ואז מה שהם עושים, מה שקורה, זה הם אומרים, אני ארחיק אותו. העובדי העמותות לא יעבדו באותו בניין. אני אראה אותם רק פעם בשנה. העובד לא הגיע, אני לא רוצה לדעת מזה, שהקבלן יטפל בזה. סיפר לנו, היה לנו דיון בוועדת העבודה והרווחה, סיפר לנו חיים קאט, סיפור שאני עכשיו משחזר אותו ועדיין יש לי צמרמורת. אני רוצה לתאר לכם מה עבר לי כששמעתי אותו בפעם הראשונה. הוא אמר, העובדים האלה נקראים עובדים שקופים. הוא אומר, בתעשייה האווירית, יושב ראש הוועד עובדים בתעשייה האווירית, קראו צוללנים. למה כמו צוללנים? צוללנים. כי לא רואים אותם. כן? אותו עניין. הוא אמר, פעם בתעשייה האווירית מצאנו עובד, זה ממש, לא ראיתי את הסרט, אבל אמרו לי, אני יודע מה אתם חושבים, אני עדיין לא ראיתי את הסרט.
מצאנו גן התעשייה האווירית, עובד נפטר, תוך כדי העבודה. אף אחד לא ידע מי זה. לא הקבלן ולא המנהל, אף אחד לא ידע מי העובד. כי זה היה חלק מהעניין. כלומר, ברגע שאתה יודע יותר מדי על העובד, אתה מתחשב בו וכו' וכו', פתאום הוא יבוא אליך, זה הייעוץ המשפטי שהם מקבלים. אני לוקח שם בתור משפטן, זה הייעוץ המשפטי שהם מקבלים. אני לא יכול בלי לומר מילה, וצר לי ששניהם הלכו? כן. שניהם הלכו. אז אני אומר, רק מילה, אני יודע. הנרי וקשני. סוללני. אני לא יכול לומר, תשמעו, אני, אם תסתכלו, יש את הכנסים הקודמים באתר, אני מצדד גדול בארגוני עובדים, אני בלא מעט מקרים הסברתי על הקשיים של ההפרטה והבעיות בהפרטה, שאחד הפגמים שבה זה שמטרתה לשבור ארגוני עובדים. יש ציטוטים של יצחק רבין שהוזכר פה, שלא דבר על אורי יוגב, הבלתי נלאה, שמטרת ההפרטה זה לשבור ארגוני עובדים וכו', הוא מתגאה בזה ולא להפך וכו' וכו'. וטאצ'ר אומרת את זה וכו'. אבל אני רוצה לומר שאני, כשלמדתי באנגליה, הייתה לי ידידה שכתבה ספר על היחסים בין הגארדיאן, עיתון הגארדיאן לבין ישראל, שנקרא Disenchanted. התפקחות, סוג של התפקחות, The Guardian in Israel, על העיתון שתמך בהקמת מדינת ישראל כמדינה סוציאל דמוקרטית וכולי, ואמר מה קרה פה. זה היחס שלי היום להסתדרות, יותר ויותר הצטברות של מקרים שמעידים על כך שהסתדרות קשלה בתפקידה מול העובדים החלשים ביותר, ואני אגיד לכם משהו עוד יותר ממוקד. מאמר נפלא של ערן גולן מידידי שזכה בפרס גולדברג, פרס של אגודה הישראלית למשפט העבודה, נמצא בפול טקסט באינטרנט, בכתב עת שנקרא מעשי משפט, שמו ערן גולן, והכתב עת נקרא מעשי משפט, כרך ג', נמצא בפול טקסט באינטרנט, על תפקידה של ההסתדרות לא, זה לא משהו כללי, זה משהו מאוד ממוקד, קשור לענייננו, על תפקידה של ההסתדרות בכך שהיא אפשרה, ולאופן שבו היא אפשרה את ההעסקה באמצעות קבלני כוח אדם, היסטורית ועכשיו, בימים אלו ממש, עד רמת 2009-2010, הסכמים קיבוציים שהכשילו, התפקידו של ערן גולן מייצג עובדי קבלן, זה מה שהוא עושה. והוא פעם אחר פעם נתקל בקשיים שמי שמעמיד את הקשיים הכי גדולים זה ההסתדרות. פעם אחר פעם, אז אני חושב, אפרופו הדברים שדוד אומר, בלי לדבר בסיסמאות, כולנו בעד, כולנו פה, בעד ארגוני עובדים, בעד כוח לעובדים, לא דווקא ארגון הספציפי, בעד שיהיה לעובדים כוח, צריך להסתכל על המציאות בעיניים. אני רוצה להגיד, הפעילות הנוכחית החיובית שיש להסתדרות, אותה חלק של הפעילות הנוכחית החיובית שיש להסתדרות, זה רק בגלל כוח לעובדים, ואני חותר על מה שאני אומר את זה פה. יש עובדים שהופקרו במשך שנים, כשההסתדרות שמה פס עליהם, לקחה דמי חבר, עובדי אקרשטיין, ההסתדרות שמה פס עליהם. עד שכוח לעובדים בא למפעל בירוחם, ההסתדרות פשוט הזניחה אותם לחלוטין. כשההסתדרות הגדה את המפעל בירוחם, ההסתדרות נזכרה בעובדים במפעלים האחרים. אז אני חושב שבמובן הזה, אפרופו איציק, תחרות עשתה טוב, קינה סופרים עשתה טוב, אני חושב שהיא קיבלה קצת פלפל במקום שבו צריך לקבל ההסתדרות, אני חושב שזה דבר חיובי. ולסיום לגבי ההערה של דני. אני אקבל אותה באהבה כמובן, אני רוצה להדגיש בהקשר של הפרויקט, לטובת אלה שלא יודעים, זה לא אפולוגטיקה של הפרויקט, יש שלושה פרקים נדמה לי, כלליים, תיאורטיים, יש שלושה פרקים כלליים, תיאורטיים של הפרויקט, מהרובד הכי פילוסופי, אידיאולוגיות, דרך הרובד של ניתוחים היסטוריים, איך הגענו, ועוד בעצם כבר חמישה פרקים, עוד פרק של השוואה בינלאומית, הפרקים האלה הם קיימים, אנחנו מנסים לעשות את זה כמיטב יכולתנו, אבל כל ההערות כמובן מקבלות תמיד באהבה. תודה רבה. תודה לאמיר, לדוד ולענבל. אנחנו נוצאים עכשיו ממש להפסקה קצרה, מחליפים קצת כוח, ואנחנו נפגוש עכשיו את לילך לוריה על פנסיה תעסוקתית, וניר מיכאלי על חינוך.